צהריים טובים לכולם. לפני שנתחיל כמה הודעות אדמיניסטרטיביות. אז קודם כל היום אני מלמד שלוש שעות, ודבר אחד. דבר שני, יום בשיעור הבא, יום ראשון, אני אקדיש את ה-20 דקות הראשונות כדי לספר לכם על תוכנית הדוקטורט של אלסק. שלא תרגישו קהל שבוי, מי שלא רוצה לשמוע יכול לא לבוא. שאלות? אם אין שאלות אני נחזור לדבר על מדע. אז הנושא שאנחנו, למה זה רלוונטי אליכם הדוקטורט של אלסק? תוכנית הדוקטורט של אלסק, אני חושב שהיא תוכנית הדוקטורט בהקשר של מוח, חקר המוח, שהיא טובה באוניברסיטה העברית וגם טובה בישראל, ואני חושב שהקהל של סטודנטים שנה שלישית של קוגניציה זה קהל שאנשים שחושבים להמשיך לדוקטורט כדאי לדעת על זה, אבל אני מדבר על זה ביום ראשון. סליחה? מסלול ישיר, כן. הבנתי, כן, זה מסלול ישיר לדוקטורט. אוקיי, הנושא שאנחנו מדברים עליו, אז עכשיו אנחנו בכמה פרקים קצרים שהם לא מופיעים בספר, ומה שאנחנו התחלנו לדבר עליו בשיעור שעבר, ואנחנו ממשיכים היום, זה השאלה של ייצוג של אותם דברים שדיברנו עליהם, אותם משתנים שדיברנו עליהם בהקשר של מודלים אבסטרקטיים. אנחנו עוסקים בשאלה של האם יש להם ייצוג במוח. זו שאלה שמאוד מעניינת אנשים, בעיקר בעשור האחרון, אולי קצת יותר. יש המון עבודות בנושא, חלקן מפוקפק למדי ולטעמי, אבל חלקן הם מדע מעניין, ואני רוצה לספר לכם על כמה דוגמאות. אז דוגמה שנדבר על זה, שנתחיל איתה, זה דוגמה של רישומים שנעשו באזור במוח שנקרא orbitofrontal cortex. והטענה שאני אנסה להציג כאן זה שנוירונים באזור של orbitofrontal cortex מקודדים את הערך של האפשרויות שעומדות בפני מי שמקבל החלטות, במקרה הזה הקוף שמקבל החלטות. אז זה ניסויים שנעשים בקופים, ואני אנסה לתאר לכם איך נראה ניסוי כזה. אז כרגיל, איך מאמנים קוף כדי שבכלל להשתתף בניסוי כזה, זה תהליך ארוך שלוקח חודשים, שמאמנים אותו לכל משלבים בדרך. אנחנו לא ניכנס לזה, אנחנו לוקחים את הקוף אחרי שהוא כבר למד, למד לקבל, להחליט, הוא למד להתנהג לפי החוקים, ואני אתאר לכם את נתחיל בלתאר לכם את הניסוי ההתנהגותי, ואחרי זה נדבר על מה קורה במוח באזור שנקרא orbitofrontal cortex. אז הניסוי הוא כזה, כרגיל הוא מתחיל בפיקסציה, קוף צריך להסתכל על הנקודה הזאת במשך שנייה וחצי, ואחרי זה מציעים לו שתי הצעות, אנחנו נדבר מה זה שתי הצעות האלה, ואחרי איזשהו זמן נקודת הפיקסציה משנה את הצבע שלה, וזה אומר הקוף שהוא יכול, עכשיו מותר לו להזיז את העיניים, הוא מבצע סקאדה, מופיעות שתי מטרות, אחת ליד, אחת בצד אחד, אחת בצד השני, והקוף יכול לעשות סקאדה או לנקודה הזאת או לנקודה הזאת, ואם הוא עושה את זה מספיק מהר ומספיק מדויק, שאחרי אימון זה לא מסובך לקוף, הוא מקבל איזשהו ריבורד. בסדר? זה ניסוי שקוף מקבל בו החלטה. וכמובן, למה לקוף לעשות את זה? כי אם הוא יעשה כל דבר אחר, כמו להזיז את העיניים למעלה או למטה, או להתגרד, או להפסיק להסתכל כאן, אז הוא לא יקבל את הריבורד הזה. עכשיו, מה זה הריבורד? הריבורד שהקוף צפוי לקבל מתואר על ידי הסימנים שמתוארים כאן. יש לו שתי אפשרויות. יש לו שני סוגים של rewards, ושני הסוגים האלה הם מתוארים בצבעים שונים, זה סוג אחד וזה סוג שני, והוא יכול לקבל כמויות שונות. אז המספר האובייקטים מייצג את הכמות.
עכשיו, בניסוי הראשון שאני אתאר לכם, האובייקטים השונים היו מיצים בטעמים שונים. יש לי בלקאוט, אני לא זוכר מה זה היה בדיוק האובייקטים, כי היה שני ניסויים, אני חושב שזה המיצים בטעמים שונים, עוד מעט אני זוכר, אבל שני אובייקטים שונים. אז נניח בניסוי הזה, הקוף יכול לבחור בין מיץ מסוג אחד, כמעט בטוח שזה מיצים בטעמים שונים, מיץ מסוג אחד בכמות, של, בכמות אחת, או פי שלוש מיץ בטעם אחר. הכמות, הצבע קובע את הסוג, ויש רק שני סוגים. כל יום יש סוגים אחרים, אבל זה תמיד שני סוגים. והכמות, בניסוי הזה זה תמיד שני סוגים, והכמות נקבעת לפי מספר הצורות. אז פה זה נגיד, המקבילה האנושית תהיה נניח, אפשר לקבל כוסית של נגיד מיץ תפוזים סחוט טבעי, לעומת שלוש כוסיות של קולה. מה אתם מעדיפים? אתם צמאים. זה הניסוי. עכשיו בואו נראה מה הקוף. בואו נראה, נתאר לכם את המבנה של הניסוי כדי להבין איך הקוף ומה ההתנהגות של הקוף בניסוי הזה. אז מציעים לו כל מיני הצעות. נניח הצעה אחת יכולה להיות 0 מסוג B או 1 מסוג A. אני חושב שזו בחירה קלה. אני הייתי בוחר B. לא, סליחה, הייתי בוחר A. מה שאתם רואים כאן זה אחוז הבחירות ב-B. והקוף, כשמציעים לו 0 מסוג B ו-1 מסוג A, הוא תמיד הולך על ה-A. הוא אף פעם לא בוחר B. הגיוני. לעומת זאת, אפשר להציע לקוף 3B לעומת 0A. במקרה הזה, הקוף תמיד בוחר את האופציה של B. גם כן, נשמע הגיוני. נהיה יותר מעניין כשנותנים לו הצעות מהסוג הזה. אז בואו נראה מה בניסוי הזה, איך הקוף מתנהג. אומרים לו, אתה רוצה B1 או 2A? הוא הולך לאופציה של ה-A. אומרים לו, אתה רוצה B1 מול A1? הוא עדיין הולך לאופציה של A. אומרים לו, אתה רוצה 2B? אולי בשביל A1? לא, הוא עדיין הולך לאופציה של A. אבל כשמגדילים את זה, שעוברים מנגיד, אומרים לו, אתה רוצה 4B לעומת 1A, אז הוא אומר, לפעמים הוא בוחר ככה, לפעמים הוא בוחר ככה, אפשר לחשוב על זה כ-point of indifference, זו נקודה שלא כל כך אכפת לו, לעומת זאת עבור 6B, לעומת 1A או 10B, לעומת 1A כבר הקוף הזה מעדיף ללכת לאופציה של ה-B. אז אפשר לצייר עקומה פסיכומטרית שאומרת מה העדפה מבחינת העדפות הסובייקטיביות של הקוף, כמה שווה לו לקבל אופציה אחת של A. ואם מוציאים לו פחות מ-4.1B עבור 1A, אז הוא ילך ל-A, אז אם מוציאים לו יותר מ-4.1B, אז הוא יעדיף את ה-B. זה מבחינת ההתנהגות של הקוף. שאלות על ה... אתם יכולים לחשוב על זה בשפה של, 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 של ערך של דברים או של כסף, נניח זה יחס המרה. אחד, לא יודע, אחד אירו שווה ל-4.1 שקלים. אם אני שואל אתכם מה אתם רוצים, אתם רוצים לקבל אירו אחד או שקל אחד, אתם תגידו לי, בטח אנחנו רוצים את האירו. אם אני שואל אתכם אתם רוצים אירו אחד או 8 שקלים, אתם תלכו לשקלים. אז זה הצורה לחשוב על ההתנהגות של הקוף. אז אפשר, אז לקוף הזה יש איזה יחס, יש לו העדפה אפריורית ל-A, אבל אם תציעו לו מספיק B, אז הוא ילך על ה-B. אז זה מבחינת ההתנהגות. ואפשר לעשות את זה עבור אובייקטים שונים. אפשר למדוד את הדברים האלה עבור אובייקטים שונים. תוך כדי זה, אפשר למדוד את הפעילות העצבית בנוירונים. במקרה הזה מדדו את זה באזור האורביטו פרונטל קורטקס. וזה נראה משהו כזה. זאת אומרת, מה שאתם רואים כאן זה רסטר פלוט. והוא מסודר לפי ההצעות השונות שהציעו לו. אז זה קצב הירי במקרים שהציעו לו 0B לעומת 1A, והצבעים השונים מייצגים זמנים שונים במהלך הניסוי. זה הפיקסציה, זה הזמן של האופר, זה ה-go signal, זה הזמן של תחילת הסקדה, וזה הזמן שהוא קיבל את המיץ. אז ככה נראה הדאטה, ככה נראה הדאטה הניסיוני. לא, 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 זה אזור אחר. פעם קודמת זה היה אזור LIP, אורביטו פרונטל קורטקס.
לאיזשהו אזור בפריפרונטל קורטקס, יש כל מיני עבודות בליז'ן, שכאשר חותכים לך אותו, או אז אתה מתנהג מוזר בכל מיני בחירות החלטות כאלה. זה מעניין במיוחד, יש כל מיני עבודות על ליז'ן בבני אדם, זה אזור שיחסית נפגע בקלות בפציעות. נגיד שרוכבים בלי קסדה ונופלים, זה הרבה פעמים האזור שנדפק. אוקיי, אז ככה נראה דאטה ניסיוני. ואז אפשר לשאול שאלות על מה מעניין את הנוירונים האלה. אפשר לבדוק, נניח, האם כשהמיץ היה בצד שמאל או כשהמיץ היה בצד ימין, האם התגובה של הנוירונים היא שונה. לפחות הנוירון הזה לא מתנהג בצורה שונה. אפשר להפריד את הטריילס לפי הבחירה עצמה, לפי התנועה, כשהוא בחר שמאלה או בחר ימינה, אם יש הבדל בפעילות הנוירונלית, זה לא נראה שיש הבדל בפעילות הנוירונלית. זאת אומרת, זה לא מה שמעניין את הנוירונים האלה. ומה שאני מנסה לשכנע אתכם, וזו עבודה של פדו השיופה ואסד, זה מה שהם בעצם מנסים לשכנע אותנו, שאותם נוירונים באזור האורביטופרונטל קורטקס, הם מייצגים את הערך, מייצגים את הערך של הבחירה. בוא נראה איך זה נראה. אז זה ניסוי אחר. סליחה, אני קצת חולה היום, אז אני קצת משוך באף את הטש ושתהל. זה ניסוי אחר. זה ניסוי אחר שבו היו אופרס שונים, היו הצעות שונות. זאת אומרת, מיצים, סוגי מיצים שונים, אז 1A במקרה הזה היה שווה בערך ל-2B. ככה נראה הדאטה הנוירונלי. ומה שהם עשו, זה הם הסתכלו על קצב ירי של הנוירונים באופרס שונים, בהצעות שונות. מה שאתם רואים כאן זה הקצב ירי של הנוירון הזה, כאשר ההצעה הייתה 0B ו-1A, זה קצב הירי שלו שזה היה 1B לעומת 3A, זה קצב הירי כשזה היה 2B לעומת 1A, 1B לעומת 1A וכן הלאה וכן הלאה. ואני אנסה לשכנע אתכם שהצורה הזאת של תבנית הקצב ירי של הנוירונים, היא מייצגת בעצם את הערך של הבחירה. בואו נראה מאיפה זה מגיע. אז מבחינת מבחינת הנוירון הציעו כאן, הציעו מסתכל על הנקודה הזאת, הנקודה הזאת מייצגת מצב שבו הציגו לנוירון 0B לעומת 1A. אוקיי, זה היה קצב ירי. כאן הציגו לנוירון 1B לעומת 2A. בשני המקרים האלה, מה הנוירון, מה בוחרים, מה החיה בוחרת ב-0B לעומת 1A? היא בוחרת A. אוקיי. במקרה הזה שבוחרים שני A, מה היא תבחר? A. במקרה הזה שזה 1B מול 3A, מה הבוחרים? A. אז קצב הירי, אתם רואים שקצב הירי כשאתה בוחר שני A יותר גדול מכשאתה בוחר A1, וכשאתה בוחר 3A, אז הוא עוד יותר גדול. בואו נראה את הנקודה הזאת. אז קצב הירי של 1B לעומת 1A. אז הרעיון הוא שזה אמור להיות בערך כמו הקצב ירי כאן. פה יש לנו 2B לעומת 1A, זה בערך אותו קצב ירי, כי זו אותה הצעה. אבל כאן יש לנו כבר קצב ירי קצת יותר גבוה, פה זה 3B לעומת 1A, זה שווה בערך ל-A וחצי. אז יותר גבוה מזה ויותר נמוך, ויותר נמוך מזה. כאן יש לנו 4B לעומת 1A, אז זה בערך שווה ל-2A, ההצעה הזאת, זה בערך בגובה הזה, זה הרעיון. כאן יש לנו כבר משהו שהוא 6B לעומת 1A, זה סדר גודל של 3A. וכאן אנחנו חוזרים ל-2B, שזה סדר גודל של A. אז הרעיון שקצב הירי הוא לא מייצג אם בחרת B או בחרת A, זה לא משהו מייצג. אלא הוא מייצג את הערך של הבחירה שלך.
ולא חשוב אם בחרת ב-A או בחרת ב-B. סליחה? כמה, מבחינה סובייקטיבית של החיה, כמה, זה לא מייצג את כמות הטיפות שקיבלת, זה לא מייצג אם בחרת B או בחרת A, מה שזה מייצג, שנייה אחת, זה את הערך הסובייקטיבי, הערך הסובייקטיבי של הבחירה שלך. כן. מה שבחרת, כן, ולא חשוב אם זה A או B, לא חשוב אם בחרת שקלים או אירועים, כמה כסף קיבלת, כמה כסף קיבלת. סליחה. באיזשהו מובן זה התועלת, זה הרעיון שהם, מה יוצא, כמה אתה שמח נגיד לקבל את המחירה, אבל לא חשוב מה. זה ייצוג של משהו אבסטרקטי, זה לא אם זה מיץ תפוזים או קולה, אלא כמה זה משמח אותך. לך הייתה שאלה. כן, זה שהכסף ירי עבור 2 על 1 הוא נראה שזה הכי קטן. זה איזשהו אינדיקציה, זה משהו של חדות, זה נותן איזשהו מדע לגבי מה היחס המרה. יחס המרה, לא, את יחס המרה אתה מודד מתוך ההתנהגות. לא, בסדר, השאלה אם זה לא אולי מצביע על זה. אם הייתי עושה את הניסוי, אם לא הייתי מודק אפילו, אם הייתי מודק את הספי צודחק, אם הייתי יכול להסיק מזה. הטענה שלהם, שוב, הם לא עשו את הניסוי, אז אני לא יודע. הטענה שלהם תהיה לא, כי נגיד יכולת לשאול אותו מה אתה רוצה, 4 B לעומת 2 A, והם טוענים שקצב הירי יותר גבוה. אתה אומר כשאתה על יחס ההמרה, אתה במינימום, אבל הם יטענו שלא. לך הייתה שאלה, כן. ולא מתוך הפעילות הנוירונלית, אלא מתוך הבחירות של הקוף. אז אני שואל מה אנחנו קוראים לזה מתוך, אתה אומר, אנחנו קוראים פה על ה-F. כן. הערך של יש לנו את ה-F, הוא 0 לעומת A1, אז אנחנו קוראים הערך של A1. כן. אבל אנחנו קוראים מצד שני שהערך של שני B הוא בעצם זה הערך של A1. נכון. אבל כשאנחנו נשאלים למשל על 4 ל-1, אנחנו רואים שלמשל ב-4 ל-1 של ה-BA, אנחנו רואים שזה בעצם הערך, אנחנו יודעים שהחיה בוחרת, לפי הטבלה למעלה, אנחנו יודעים שהיא בוחרת את ה-B. את ה-B, שזה בערך שווה 2A. אנחנו. שערך של זה בערך הוא 2A. 4B זה בערך 2A, זה אנחנו יודעים מתוך ההתנהגות. זה לא קונסיסטנטי, זה שווה ל-3A. לא, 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 זה 3A. זה 2A. וזה A. אז היית רוצה שזה יהיה קצת יותר גבוה. 4 הוא 1 ליד, לא? 4 הוא 1 ליד. סליחה, נכון, אתה צודק. זה צריך להיות בין זה לבין זה. כי זה שווה ל-2A, וזה שווה ל-A1, וזה שווה ל-A5. אז זה צריך להיות בין זה לבין זה. אבל אחד היותר ימין, אבל 4 ל-1. ו-4 צריך להיות בערך שווה ל-2A. לא, 4 צריך להיות בגובה של 2. אז יש עניין שפוטה, אבל כאילו כמויות הערך? תראה, אתה נוגע כאן בנקודה מאוד עדינה. קודם כל, זה מה שמציגים. אז הטענה שהם יטענו לך, יטענו, זה שאם אתה רוצה להסביר את קצב הירי של הנוירונים האלה, אתה יכול, יכולים להיות לך כל מיני מודלים בראש. יכול להיות לך מודל שהנוירון הזה מייצג את כיוון התנועה. יכול להיות שהמודל הזה מייצג את הכיוון, את הבחירה עצמה. יכול להיות שהנוירון הזה מייצג את מספר האובייקטים. יכול להיות כל מיני דברים. והם אומרים, כל האופציות שבדקנו, ויש להם בסופלמנטרי 70 אלף אופציות שהם בדקו, הם מוצאים את הנוירונים האלה, שהדבר שמסביר הכי טוב את הווריאביליות בקצב הירי, זה הערך. עכשיו, זה לא אומר שזה ב-100% עובד. אני מסכים עם זה, אני אומר, אבל הערך פוחד ככל שמספרים גדלים, אז אי אפשר, היחס הוא לא יהיה קבוע. אז אתה, מה שאתה אומר, אתה לוקח את הדבר שדיברנו עליו בשיעור שעבר, ואתה אומר, בשביל 70 טיפות זה לא 70 פעמים טיפה אחת. יכול להיות, יכול להיות, אבל הם לא מדברים, אני לא זוכר שהם מדברים על זה במאמר. אבל אני לא יודע, שוב, זה הדאטה הניסיוני. כן. זה דוגמה לנוירון בודד אחד שהם הכניסו את האלקטרודה ומודדים, הם מצאו באורביטו פרונטל קורטקס. יש עוד נוירונים, אני רק מראה לך דוגמה אחת. האם זה מייצג? סליחה? זה נוירון אחד. אני אראה לך עוד דוגמאות. אני אראה לך עוד דוגמאות. וכמובן שהם לא היו מפרסמים את המאמר, הם היו להם רק נוירון אחד כזה.
עכשיו אפשר להתחיל לדון, יש נוירונים, יש... כרגיל בפריפרונטל קורטקס מקום נורא, זה באמת דבר נורא למדוד משם, כי לא חשוב איזה ניסויים עושים בפריפרונטל קורטקס, מוצאים שם גם חיות שלם. אוקיי, סבבה, את יכולה, אבל ואז יש במאמר סטטיסטיקה של כמה נוירונים כאלה מצאו, ואפשר לדון בשאלה אם זה משכנע או לא. לך הייתה שאלה? כן. A או B, כן. למה זה אמור להגיד לו משהו? אני אומר לך עכשיו, קחי 4 שקלים. אני אומר לך עכשיו, קחי 6 שקלים. אוקיי? זה הערך של... או אני אומר לך, אני מציע לך לבחור בין אירו 1 ל-6 שקלים. מה את רוצה? את רואה את האופציות, לוקחת 6 שקלים. את שמחה על 6 שקלים. הייתי מציע לך 8 שקלים, הייתי שמחה יותר. זה, אני לא יודע איפה זה משרת אותו. זה כבר עניין אחר של איפה זה משרת אותו. זה מה שאני טוען, שיש לזה ייצוג במוח. ייצוג במוח באזור מסוים, או ביטופרונטל קורטקס, ובצורה מסוימת קצב ירי של נוירונים בודדים. זאת היא הטענה שאני טוען. שהדברים האלה יש להם ייצוג במוח. בדיוק, זה מקודד את מה שהוא בחר. הייתה שם שאלה, כן. מה זה? כל הדברים האלה יכול להיות, אני לא יודע, אני לא יודע, והם לא מדברים על זה, אז אני לא יודע. סליחה? יכול להיות כל מיני דברים, שוב, אני לא יודע, אנחנו לא יודעים. כן. אתה יכול לראות את זה כאן. אבל פה, לא. אבל פה ה-A משתנה והידע הזה שאני בוחר. אתה יכול לראות 1-1 לעומת 2-1. לא, סליחה. 1-2 לעומת 1-1. אבל אתה עדיין בוחר ב-A, לא, אתה לפעמים תבחר ב-A ולפעמים תבחר ב-B. שוב, אני לא יכול, אני יכול להציג, זה לא נהייתי את הניסויים, אז אני לא יכול לתת יותר מה שיש במאמר. אבל הרעיון הוא שיש נוירונים, לא כולם, יש נוירונים, שמה שאכפת להם זה הערך של הבחירה ולא הדיטייל של הבחירה. ושוב, הרעיון הוא שיש איזו אינטגרציה של, של, של אופציות לערך. התחלנו, הערנו את, את הדוגמה, הדוגמה הזאת של ה, יש סטימולי שהם מאוד מורכבים, ואמרתי שתחת תנאים מסוימים אפשר להבין בחירות כאילו אנחנו לוקחים את האובייקט המאוד מורכב והם מתרגמים אותו לסקלר והבחירות הם לפי הסקלרים האלה. אז זה היה דוגמה אחת, עכשיו כמובן אני אראה לכם דוגמאות נוספות, אז זה יום אחר ונוירון אחר וטעמים אחרים, אז פה זה 1A לעומת 3B, ואז אנחנו מקבלים שוב עקומות כאלה שאפשר להבין אותן כ-value, ופה יש לנו 1A לעומת 2.5B, שוב זה יום אחר, אופציות אחרות, ושוב מקבלים את ה-U-shaped האלה, לפעמים גם מקבלים דברים הפוכים, זאת אומרת קצב הירי יורד עם הערך ולא עולה עם הערך. עכשיו זה לא הנוירונים היחידים שמצאו שם, הם מצאו שם נוירונים שנגיד היה אכפת להם רק הערך של בחירה כשבחרנו A, או רק הערך של הבחירה שבחרנו B. זה גם חיות שלם, היה נוירונים שאכפת להם רק מה בחרנו. אנחנו כקופים, קצב ירי אחד שבוחרים A וקצב ירי אחר שבוחרים B ובלי חשיבות לכמויות. אז מוצאים שם כל מיני דברים. גם הזמנים, אתם זוכרים, בכל הניסויים האלה, אם אנחנו חוזרים לניסוי, אז יש להם מבנה. קודם החיה עושה פיקסציה, אחרי זה יש הצעות, אחרי זה יש להם איזה delay period, ואז יש go signal, ואז היא עושה סקדה, ואז היא מקבלת את המיט. ואפשר לשאול שאלה, האם הנוירונים האלה, באיזה שלבים של הניסוי הנוירונים בכלל מייצגים את הדברים שאנחנו רואים שמייצגים. ושוב, מוצאים גן חיות שלם, יש מוצאים נוירונים שהם בשלב ה-post-offer, אחרי הצעה, ולפני שהם מקבלים את המיט, ואחרי שהם מקבלים את המיט, זאת אומרת, מוצאים כל מיני דברים. אז הסיפור מורכב,
וה... אבל הרעיון הוא שיש את האינטגרציה כזאת שקורית במוח, של ערך של אובייקטים, כמו שדיברנו על, על ה... נגיד, אנחנו יכולים לתרגם גם את טילי זהב וגם דולרים, תרגם אותם לכמה זה שווה לי בשקלים. אז אותו דבר, יש חישוב כזה במוח, ולא סתם יש חישוב כזה במוח, הוא נעשה באזור שנקרא אורביטופרונטל קורטקס, והייצוג נעשה ברמת הנוירון הבודד, ברמת קצב העיר של הנוירון הבודד. זה הטענה שהם טוענים. ואחרי ההצלחה של ה... של התוצאות האלה, זה היה מאמר ב-Nature, אני חושב בערך לפני 10 שנים, הם באו והראו עוד דברים, מה שאתם רואים כאן, אז אולי נחזור, כדי להבין את זה, נחזור לדוגמה שהייתה לנו כאן, אז אנחנו יכולים לדבר על יחס המרה, נגיד בין בוא נחשוב על מטבעות, בוא נחשוב על מטבעות. אז יש לנו שקלים, דולרים ואירו. ושלושה מטבעות. שלושת המטבעות המובילים בעולם זה שקל, דולר ואירו, נכון? עכשיו, אם אנחנו יודעים את יחס ההמרה בין השקל לדולר ובין הדולר לאירו, אנחנו גם יודעים את יחס ההמרה בין השקל לאירו. נכון? תתנו לי זוג אחד, אני אתן לכם את השלישי. עכשיו, זה עובד אם יש באמת יחס המרה כזה. אז הם שאלו את השאלה אם יש יחס המרה כזה, ובשביל זה הם עשו את הניסוי הבא. הניסוי הזה הוא ניסוי, אז ניסוי הקודם היה עם עיצים. הניסוי הזה הוא ניסוי שנעשה עם חתיכות אוכל. אז הציעו לאותו ניסוי כמו קודם, לפעם יש שלושה אובייקטים, שלושה צבעים שונים, לא רק שניים, והאובייקטים במקרה הזה הם יכולים להיות אחד משלושה דברים. יכול להיות ענב, זה A, C זה חצי תפוח, ו-B זה fruit punch, אני לא יודע מה זה. אבל... אני לא יודע מה זה, אבל זה משהו שהוא אקוויוולנטי באיזשהו מובן לענב ולתפוח. ואז מה שהם עשו, זה הם בדקו את יחסי ההמרה בין שלושת הזוגות על שלושת האובייקטים האלה. אז זה יחס ההמרה מענבים בפרוט פאנץ', זה יחס ההמרה מפרוט פאנץ' לתפוח, וזה יחס ההמרה מענב לתפוח. יש לנו פה... מראש? אני לא יודע מה הם ידעו מראש. מה שהם ידעו מראש, אתה יודע, הם הציעו לקוף פירות נניח, ולא הציעו לקוף, לא יודע, ביסלי. או... ביום הזה היה להם הרבה ימים. זה רק דוגמה ביום אחד ספציפי. עכשיו, אני יודע שלקופים יש העדפות. פעם שמעתי סיפור ממשה אבלס לפני שנים, אני לא זוכר, הם עשו ניסוי והקוף לא רצה לעשות מה שהם עשו, והם קנו איזה 80, אני חושב שזה המשה אבלס שסיפר לי את זה, הם קנו איזה, הלכו לסופר וקנו את כל סוגי המיצים שיש, וניסו לפתות את הקוף, בסוף מצאו איזה מיץ שהוא ממש אוהב ושהוא מוכן לעבוד בשבילו. אז יש העדפות, וגם משה אבלס זה אחד מהאלקטרופיזיולוגים ה... בולטים של שנות ה-80 וה-90, שהיה פה באוניברסיטה העברית, ואחרי זה עבר לבר אילן, ואחרי זה פרש. הוא היה איש מאוד, עדיין איש מאוד, אלקטרופיזיולוג מאוד טוב, ועשה המון עבודות מאוד מעניינות על קופים. אז קודם כל, אם אתם מסתכלים על המספרים, אז אם אתם רואים את יחס העדפה בין A ל-B ובין B ל-C, אז הייתם מצפים שיחס העדפה בין A ל-C יהיה 3.9, מקבלים 4. זה לא מאוד שונה. ואז תגידו לי, כן, אז זה לא משכנע אותנו, שאתה מראה לנו דוגמה אחת, אז גם לא משכנע אף אחד, אז מה שהם עשו זה היה להם 124 סשנס עם כל מיני אובייקטים שונים שקופים אוהבים, ומדדו את המכפלות יחסי העדפה של A ל-B ו-B ל-C, ובדקו אם זה מתאים ליחס ההמרה מ-A ל-C,
ולא היו מספרים לנו על זה, ימלא כל הנקודות יושבות פחות או יותר על האלכסון, מה שאומר לנו שלפחות ברמה ההתנהגותית הם מתנהגים כאילו יש פה יחסי המרה. אז זה ברמת ברמת ההתנהגות. וכמובן שהם חזרו ורשמו מנוירונים באזור אורביטופרונטל קורטקס, ופה אתם רואים דוגמה לנוירון כזה, כשהוא בבחירות בין A ל-B, ובבחירות בין B ל-C, ובבחירות בין A ל-C, ומה שמראים כאן זה את הערך של הבחירה שמחושב מתוך ההתנהגות, ובציר ה-Y זה קצב הירי של הנוירונים בניסויים השונים, ושלושת הקווים הם בערך מתאימים אחד לשני. שוב, מה שאומר לנו שמה שמעניין את הנוירון הזה זה לא אם זה תפוח או אם זה ענבים, אלא מה שמעניין אותו זה הערך הסובייקטיבי של האובייקט שנבחר. ויש כאמור הרבה מאוד עבודות של ליז'נס באורביטופרונטל קורטקס והפתולוגיות שקשורות לזה, וזה פתולוגיות שקשורות לקבלת החלטות מהסוג הזה שנחשבת כהחלטות כלכליות. שאלות? אז אם אין שאלות, אני רוצה לעבור לדוגמה האחרונה, שהיא, אני מוצא אותה מאוד, מאוד מעניינת וגם thought-provoking באיזשהו מובן. וזה עבודות של מייקל פלאט, יש לו סדרה של עבודות. מייקל פלאט זה אותו פלאט מפלאט וגלינצ'ר, הניסויים הראשונים שהראינו. והוא, יש לו כל מיני עבודות ביזריות על התנהגות של קופים תוך כדי רישום של פעילות חשמלית, ואני אתאר לכם עבודה אחת כזאת. מה שמייקל פלאט התעניין בו זה ערך, אנחנו עדיין בדיון בנושאים של ערך, אבל הערך שמעניין אותו זה ערך של תמונה. תשאלו את עצמכם, מה זאת אומרת ערך של תמונה? למה שלתמונה יהיה ערך? אז קודם כל, כל מי שקונה עיתון ומשלם על זה כסף, אז זה מין צורה שבה אתה משלם על אינפורמציה, אני לא יודע בדיוק על מה אתה משלם. יכולת לקנות בזה אוכל, או לא יודע. מעבר לזה, כל בן אדם שמשלם על פורנוגרפיה, יש הרבה אנשים כאלה, זה גם סוג של תרגום של, ותכף העניין של הפורנוגרפיה יעשה רלוונטי לניסויים האלה, אבל זה גם כן תרגום של לא יודע, תמונות, משהו, תמונות או לא יודע, או סרטים שאתה מתרגם אותם לכסף, יכולת להשתמש בו לא יודע, לקנות אוכל. ושוב, יש לנו באיזשהו מובן יחסי המרה, זאת אומרת, אתם יכולים לדמיין שבן אדם ישלם, אדם שרוצה לשלם על פורנוגרפיה, שהוא ישלם, לא יודע, $5 לאתר מסוים, אבל לא ישלם $500. זה ברמה של בני אדם. אבל מה קורה בקופים? האם גם קופים יש להם, נותנים ערך לתמונות? ואיך אפשר למדוד את זה? זה הניסוי שהם עשו. אז הניסוי נראה ככה. קוף עושה פיקסציה, ואחרי זה מופיעות שתי מטרות. אני קודם כל אדבר על ההתנהגות, ואחרי זה אנחנו נדבר על הרישומים הנוירונליים. מופיעות שתי מטרות, T1 ו-T2, ואז הקוף יכול לבחור לעשות סקדה ל-T1 או לעשות סקדה ל-T2. אם הוא עושה סקדה ל-T1, הוא מקבל מיץ. אם הוא עושה סקדה ל-T2, הוא מקבל מיץ ומופיע תמונה על המסך. אוקיי? אז מבחינת ההתנהגות הוא יכול לבחור בין כמות מיץ מסוימת לבין מיץ, כמות מיץ אחרת ותמונה. עכשיו, הקוף יודע, א', הוא יודע איזה כמות מיץ צפויה לו בשתי האפשרויות, זה דבר אחד שהוא יודע. דבר שני שהוא יודע זה איזה תמונה
צפויה להיות. והתמונות במקרה הזה, בניסוי הזה, יכולות להיות משני סוגים. זה יכול להיות קופים שחיים בלהקות, זה יכול להיות תמונה של פנים של זכר ממעמד נמוך בלהקה, זאת אופציה אחת, ואופציה שנייה זה אחוריים של נקבה. מה שאתם רואים כאן זה את ההתנהגות של הקופים וכמה הם מוכנים לשלם או לא לשלם בשביל לראות את התמונה הזאת. ציר ה-X זה כמה יותר מיץ יש בטארגט 2 יחסית לטארגט 1 באחוזים, וציר ה-Y זה אחוז הבחירות ב-T2 בטארגט 2. עכשיו בואו שנייה אחת, בואו נדמיין קוף שלא אכפת לו מהתמונות. אז מה היינו מצפים? היינו מצפים שכשיש יותר מיץ בטארגט 2, יבחר תמיד טארגט 2, כשיש יותר מיץ בטארגט 1, הוא יבחר תמיד בטארגט 1. אז נקבל עקומה שהיא step function שישבת על 0. עכשיו, אם הקוף יש לו, הוא רוצה לראות תמונות, אז מה אנחנו מצפים שיקרה? אנחנו מצפים שהעקומה תהיה מוזזת שמאלה. אם הוא לא רוצה לראות תמונות, אז העקומה תהיה מוסטת ימינה. עכשיו, אם יש רעש או הקוף לא בדיוק יודע, אז אנחנו מצפים שזה לא יהיה סטפ, אלא זה יהיה עקומה שיותר רכה, יותר graded. ומה שרואים בניסוי הזה, זה שכאשר התמונה היא אחוריים של נקבה, הוא מוכן לבחור ב-T2, בטארגט עם התמונה, גם כשהיא נותנת קצת פחות מיץ. לעומת זאת, כאשר התמונה היא פנים של זכר ממעמד נמוך, הוא צריך לתת לו אקסטרה מיץ כדי שיהיה מוכן לבחור באופציה הזאת. זה מבחינת ההתנהגות בניסוי הזה. כן? נכון. יש כאן כל מיני... יש כאן שני דברים שאתה מעלה שהם מאוד שונים אחד מהשני. דבר אחד זה שאלה שאתה מעלה על תוקף הניסוי. איך מבטאים ניסוי כזה? ואיך מלמדים את הקוף? ואיך מסבירים לו את כל הדברים האלה? עכשיו זה קופים שהם highly trained, הניסויים האלה אורחים חודשים, נמשכים על פני הרבה מאוד ימים, יש לך, והם מורכבים מבלוקים, שכל בלוק יש לו את ההתנהגות, יש לו את הפרמטרים שלו, ואז אתה יכול לעשות הרבה מאוד בלוקים, יש לך ניסוי ויש לך, לא יודע, 100 ימי בשנה, אתה יכול לעשות 100 ימים, ובכל יום אתה עושה 200 בחירות, אז אתה כבר יכול להגיע ל-20,000 בחירות, אתה יכול להסביר לקוף מה אתה רוצה ממנו. זה שאלה אחת. זה שאלה לגבי התוקף הניסיוני. שאלה אחרת שאתה מעלה זה לגבי, מה לעזאזל אכפת לקוף, לראות תמונה כזאת או לא לראות תמונה כזאת, ובטח ובוודאי תמונות שחוזרות. אבל זו שאלה שיותר קשה לענות עליה, התשובה שאני אתן לך היא עובדה. כאילו, זה התוצאות הניסיוניות. עכשיו, האינטרפטציה, זה אינטרפטציה שאתה רוצה. אני מציע אינטרפטציה, והם מציעים אינטרפטציה שמדברת על מושג הערך, ואומרת, כן, קופים כמו בני אדם, מעניין אותם תמונות, הם מוכנים לשלם כדי לראות תמונות, או יש תמונות שהם לא רוצים לראות. אני אראה, אני רק אראה את הסיכום של התוצאות האלה. אז מה שאתם רואים כאן זה תמונות שונות, ומתוך העקומה הזאת אפשר בעצם, מידת ההזזה של העקומה אומרת לנו מה הערך של התמונה, ערך חיובי או ערך שלילי של התמונה. ואתם רואים כאן תוצאות של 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 הרבה מאוד ניסויים כאלה. אז בצבע ירוק, אני חושב, מה שיש כאן זה תמונות של low status face, פנים מערך נמוך, ובמקרה הזה הקוף מוכן לשלם כדי לא לראות את זה. gray square זה התמונה הזאת, הם טוענים שזה לא סיגניפיקנטי שונה מ-0.
הנה, עוד פה יש דוגמה אחת לניסוי שבו דווקא לא היה ערך ללואו סטטוס סייף, זה כמעט, אולי טיפה חיובי, אבל זה לא שונה משמעותית מאפס. הצבע הזה, אני לא יודע, זה תחלת. ומה שאתם רואים כאן זה הערך של היי סטטוס סייף, והם טוענים בניסוי הזה וניסויים אחרים שקופים רוצים לראות פנים של היי סטטוס פייס, וזה מדובר על הערך של אחוריים של נקבה, לצפות באחוריים של נקבה, וזה ביחידות של אחוז מיץ. זה תמונות שונות. לא, אבל מה תמונות שונות. כן. אני לא יודע אם אותו זכר, אבל הם... כן. אז זה לגבי ההתנהגות. ועכשיו כמובן השאלה המעניינת, או שאלה אחרת מעניינת, זה מה קורה במוח. אז אנחנו חוזרים עכשיו לאזור LIP, שדיברנו עליו בשיעור שעבר, של סקדות, אז נוירונים שאתם סדות רצפטיביים, והראינו בניסויים של פלאט וגלימצ'ר שהקצב ירי של נוירונים כשאתה מבצע סקאדה לשדה הרצפטיבי של הנוירון עולה עם הסיכוי לגמול ועם גודל הגמול. זה הראינו בשיעור שעבר, זה הניסויים של פלאט וגלימצ'ר. מה שאתם רואים, מה שאנחנו נעשה עכשיו זה נבדוק האם התמונות האלה מתווספות, תורמות לקצב הירי של נוירוני LIP כמו כמות או סיכוי של גמול. עכשיו, זה ניסוי שנעשה שנתיים אחר כך, אז הפרטים של הניסוי הם קצת שונים, אני לא יודע למה הם שינו את זה. מה שהם עשו, זה יש להם כזה טיוב שיוצא ממנו מיץ, באיזשהו אינטרוול של סדר גודל של 150 מילי שניות, אבל מה שמשחקים, קודם דיברנו על אחוז המיץ שגדל, שיותר גדול או יותר נמוך, מה שהם עושים כאן זה מחזיקים את הברז פתוח קצת יותר זמן או קצת פחות זמן. אז היחידות, מה שאתם רואים כאן, המספרים כאן זה משך הזמן של, שבו הברז מוחזק כפתוח, וזה כאשר נגיד, האימג' שלך הוא dominant male, subordinate male, או hindquarters של female, וכמה מיץ אתה נותן ב-T2, וכמה מיץ אתה נותן ב-T1. אז זה ככה נראה מבנה של הניסוי. סליחה? שני? כן, כמו קודם, שקודם היה, הם שלטו בכמות, עכשיו הם שולטים בכמה זמן הברז פתוח. לא, שני ברזים, ברז אחד זה target 1, ברז אחד זה target 2. אז נניח פה, הניסוי הזה זה ניסוי שאם אתה תבחר T2, אתה תראה dominant male ומיץ תקבל 165 מילי שניות. לעומת זאת, אם תבחר T1, אז אתה לא תראה את התמונה ותקבל מיץ 135 מילי שניות. אותו מיץ. ופה זה דוגמה לתוצאות של הניסוי. אז זה הסיכוי לבחור target 2, כאשר ציר ה-X זה ההפרש בין הזמן שבו אתה מקבל מיץ בטארגט 2 לעומת הזמן שבו אתה מקבל מיץ בטארגט 1. אז 0 זה כשהם נותנים את אותה כמות של מיץ, 25 מילי שניות זה אומר שאתה מקבל יותר מיץ בטארגט 2, ומינוס 25 זה כשאתה מקבל יותר מיץ בטארגט 1. ציר ה-Y זה אחוז הבחירות ב-T2. אז מה אנחנו רואים כאן? קודם כל כשמקבלים יותר מיץ ב-T2 נוטים יותר לבחור T2, כשמקבלים יותר מיץ ב-T1 נוטים לבחור יותר טארגט 1. זה טריוויאלי. מה שמעניין זה שהאידנטיטי של התמונה משפיעה על העקומות האלה. אז הקו הזה מתאר מצב שבו התמונה היא hindquarters של נקבה, בעוד שהקו הזה מתאר מצב שצופים בזכר ממעמד נמוך בלקה. ושוב אותן תוצאות שראינו כמו קודם, וזה מסוכם כאן, הקופים מוכנים לשלם במיץ, אז אולי אני אסביר מה רואים כאן, זה ה-point of equality,
צבע מלא זה סיגניפיקנטי, צבע ריק, בר ריק זה לא סיגניפיקנטי, אבל הרעיון הוא שקופים מוכנים לשלם ב, לא יודע, 18 מילישניות של, של מיץ, כדי לא לצפות בסאב-אורדינט מייל, והם מוכנים לשלם, הם מוכנים לשלם דרך זמן דומה כדי כן לצפות באחוריים של נקבה או לצפות בדומיננט מייל. אז זה, זה התוצאות, אותן תוצאות כמו קודם. אבל עכשיו יש לנו נוירונים באזור LIP שאנחנו יכולים להסתכל על קצב הירי שלהם. ולא תופתעו לשמוע שעבור אותה כמות מיץ צפויה, קצב הירי של נוירונים באזור LIP, כשהקוף מצפה לצפות באחוריים של נקבה, הוא יותר גבוה מאשר כשהוא מצפה לראות, לצפות בתמונה של סאב-אורדינט מייל. אז הרעיון הוא שהאזור LIP עושה אינטגרציה של, של ערך, של התוצאה של הסקאדה, לא רק בדברים הראשוניים, נגיד, של ערך של דברים שדיברנו עליהם, שזה סיכוי לגמול וכמות של גמול, אלא גם של, של אספקטים שהם, שמגיעים מעולם אחר לגמרי. אבל עדיין, מבחינת ההתנהגות, יש להם השפעה על ערך, על ערך של, של הבחירות. שאלות? עכשיו, אני רוצה לחזור לביקורת שלך, וגם במידה מסוימת לביקורת, לביקורת של, ש, שאתה העלית. זה נוגע, אני חושב, בנקודות שהן, שהן כמעט פילוסופיות. זאת אומרת, אם אנחנו חוזרים, נניח, לניסוי הזה, דיברנו עליו. מה אנחנו צריכים כדי להוכיח ש, שפעילות של נוירון באמת מייצגת ערך? לדוגמה, נניח שהנקודה הזאת זזה, לא יודע, שני ספייקים לשנייה למטה. דווקא הנקודה הזאת. אנחנו מראים שזה סיגניפיקנטי, ו... זאת אומרת, עבור הנקודה הזאת זה לא מתקיים, אבל כן מתקיים עבור כל הנקודות האחרות. האם זה עדיין נוירון שמייצג ערך? מצד אחד אנחנו אומרים, טוב, הנה הנקודה הזאת מוכיחה שזה לא נוירון שמייצג ערך, ולכן אנחנו צריכים לזרוק את זה. מצד שני, אין לנו אלטרנטיבה יותר טובה. ואני חושב שבמידה מסוימת זה גם נכון כשאנחנו עוברים על אזור LIP. התוספת הזאת של, של הטענה הזאת שיש לנו, שיש ערך לתמונה, היא מוסיפה, היא מוסיפה, מוסיפה משהו ליכולת שלנו לעשות פרדיקציה, נגיד, של קצב הירי, ולהסביר שונויות בקצב הירי בין טריילים שונים. ובאיזשהו מובן יותר עמוק, היא גם יושבת בתוך איזה השקפת עולם שיש לנו, שכשאנחנו מקבלים החלטות, אנחנו עושים אינטגרציה של הרבה מאוד אינפורמציות כדי להחליט מה הערך של דברים, האינפורמציות האלה יכולות להיות סוג המיץ שאני מקבל, קולה או מיץ תפוזים, וגם האם במקום שבו אני יושב יש פרי וי-פיי ואני יכול לשבת ולקרוא עיתון לעומת מקום אחר שאין בו. וכמובן יש עולם שלם אחר, וכל זה יושב על, על קאנמן וטברסקי שאומרים לנו תעזבו אתכם, אין בכלל דבר כזה. זה עולם מורכב. באמת יש אנשים היום שמנסים למצוא את הקורלטים גם בהתנהגות של קופים, של קאנמן וטברסקי, אז הדברים האלה הם... הם מורכבים. שאלות? אז נצא עכשיו לרבע שעה הפסקה, ואחרי ההפסקה נדבר על משהו אחר לגמרי.
Thank you.
אני באמת שאני אגיד לך מה זה שאני רוצה לעשות. אבל הוא...
טוב, סיימנו בשעה האחרונה לדבר על ייצוג נוירונלי של ערך, ואנחנו ממשיכים לדבר על קבלת החלטות, אבל על אספקטים אחרים של קבלת החלטות. שזה בשביל הדגמה של ההתחלה אני צריך מתנדב. מתנדבת. נבוא, כן. מתנדעת, מישהו שאוהב שוקולד? לא אוהב. אתה אוהב שוקולד? בבקשה. אוקיי. במקרה הכינותי מבעוד מועד? לא, לא צריך. כרגע לא צריך עוד מתנדב. בוא נסדר את זה יפה. התחלתי עם בת, שלא תגידו, שלא תגידו אותי לרקטור, שלא תגידו אותי לרקטור. כן. אוקיי, מה אתה מעדיף? תעמי או פסקמן? אוקיי. עכשיו, נחזיר את זה לשקית. תכף, זו הייתה בחירה ראשונה, אבל היא לא כל כך מעניינת. עכשיו, נקרב את זה אליך, בוא תתקרב, לא לגעת. עכשיו תסתכל על פסק זמן, ועכשיו אתה צריך לקבל החלטה. אתה יכול לקחת אחד עכשיו, או אתה יכול לקבל את שניהם בשיעור האחרון, יום רביעי האחרון. יום רביעי האחרון של הסמסטר? של הסמסטר, כן. זה שתי האפשרויות שעומדות בפניך, אוקיי? עכשיו, לפני שאתה מחליט, לא, זה one time, זה הבחירות שיעמדו בפניך. לפני שאני מחליט, שאתה מחליט, אני רוצה שתדון בשיקולים שלך לכאן ולכאן. מה היתרונות והחסרונות של לקחת את זה עכשיו או לדחות את זה לאחר כך. או אתה יודע מה, בוא נתחיל בשאלה יותר קלה, בוא ניקח לך את זה. מה אתה מעדיף לך? לקבל את זה עכשיו או לקבל אותו בסוף הסמסטר? תפס זמן הזה. אוקיי, אז נעשה את זה יותר מעניין. אתה יכול לקבל אחד עכשיו או שניים בסוף הסמסטר, ביום רביעי האחרון של הסמסטר. אז כל אחד לקחת עכשיו, ושמה אם תשכח? אוקיי, מה יקרה אם אני אשכח? אז מה שאנחנו נעשה, במידה ואתה מחליט לחכות לסוף הסמסטר, אנחנו הולכים לאחסן את זה במזכירות. אוקיי, כדי להקטין את הסיכוי שיקרה משהו שאני אשכח. אז זהו, נשים את זה במעטפה, יהיה כתוב בשם שלך. אוקיי, בסדר, אחד. מצד שני, אני אקבל שניים, ואז אני לא אוכל שניים. אני אוכל אחד. אז מה אתה אומר? אתה רוצה לאכול עכשיו אחד וזהו? לא. אתה רוצה שניים אחר כך? כן. למה? כי שניים זה יותר מאחד. אבל למה העדפת לקחת אחד עכשיו ולא אחד אחר כך? לא, אחד עכשיו ומעט אחד. אם הייתי מעט אחד עכשיו, כי זה יעזור לי לצלוח את השעתיים הקרובות. ואם אנחנו נגיד ש... אבל קודם כל אחד אחר כך יעזור לך לצלוח את השעתיים של השיעור ביום רביעי, וחוץ מזה, עוד למה, מה נעשה משהו אחר? שאתה תצטרך לחלוק איתי את אחד מפסקי הזמן ביום רביעי האחרון של הסמסטר, או לקחת אחד עכשיו? מה אתה מעדיף? למה? אחד וחצי. אחד וחצי. אוקיי, ואחד בקובייה אחת. אחד בקובייה אחת לקבל בסוף? בשיעור האחרון? אז מתי זה, מה הגבול שלך? מה נקודת האדישות שלך? אני חושבת שזה יהיה אחד. מה, אחד בדיוק? כן. זאת אומרת, אחד בפירור אתה מחכה עד יום רביעי האחרון. לא, אחד בפירור לא נקרא. אז אני רוצה לדעת כמה צריך כדי שתגיד לא אכפת. זה כבר קודם פסקה.
אוקיי, אז בין חצי קובייה לקובייה. כן. אוקיי, אז עכשיו אתה אומר, אם יש לנו כאן שני פסקי זמן, אז אתה אומר, אתה מחכה, אתה לא רוצה לאכול אותם עכשיו, אתה מעדיף לשמור אותם ליום רביעי האחרון. כן. אוקיי, טוב, בסדר, תשמור אותם. אנחנו נשים אותם במעטפה, תודה רבה. אז עכשיו, אז הנושא של השיעור הוא temporal discounting. אז הנושא הוא temporal discounting, וקודם כל אני רוצה לדון בכמה מהשיקולים שעומדים בפני, אז קודם כל אנחנו יודעים כתוצאה אמפירית, ואני אראה לכם דאטה יותר מאוחר, שאנשים שמציעים להם שתי אפשרויות טובות, עכשיו או אחר כך, הם הולכים על עכשיו. אם האחר כך הוא הרבה יותר גדול, נניח במקרה הזה, פי שתיים, אז אפשר לשכנע אותם לדחות, לפעמים, לא תמיד, תלוי כמה זמן, אבל לפחות בדוגמה הזאת הראינו את זה. אז עכשיו השאלה היא, למה בכלל אנשים מעדיפים את עכשיו על האחר כך? אפשר לתת לזה שתי סיבות. באופן קלאסי, הסיבה הקלאסית שאנשים נתנו זה שהעובר יותר חשוב מהעתיד. סליחה, יותר חשוב מהעתיד, כי העתיד הוא לא בטוח. מי יודע מה יקרה? הסיפור הטוב ביותר, אני חושב, זה הסיפור על הכלב והפריט שמתואר כאן. כולם מכירים את הסיפור, נכון? זהו, ידעתי שיש מצב שיש לכם חור בהשכלה, זה הדבר הכי חשוב אולי שתלמדו בקורס הזה, זה סיפור של הכלב והפריט, ויש לו המון ורסיות הבוקר הסתכלתי, חיפשתי ציטוטים, ככה אני מבזבז את הזמן שלי, אז יש לסיפור הזה הרבה מאוד ורסיות, אחת הוורסיות זה שהפריט החליט ללמד את הכלב שלו לדבר, ואז הולך לזה יהודי ושאל אותו, אמר לו, ביקש שהוא ילמד את הכלב, לדבר, והיהודי אמר, אין בעיה, אבל זה יעלה לך הרבה כסף, וזה גם ייקח הרבה זמן. והפריט אמר, אין בעיה, 5 שנים, 5,000 רובל, אני לא יודע כמה זה היה בכסף של תקופת הפרצות. ואז הוא מגיע הביתה, ואשתו אומרת לו, תגיד, השתגעת, יהרוג אותך הפריט, זה היום בנורא זה שהתחייבת למת הכלב לדבר. אז המושקה היהודי שלנו אומר, זה לא נורא, תראי, עוד 5 שנים זה עוד הרבה זמן, או שהכלב ימות, או שהפריט ימות, או שאני אמות, או שהמשיח יבוא, אז אין מה לדאוג, זה עוד הרבה זמן. אז במובן הזה, הדיון הזה על פסקי הזמן אמר, אני רוצה יותר פסקי זמן בסוף הסמסטר מאשר היום, כי יש סיכון בלשמור את הכסף. יכול להיות שהמרצה ימות, יכול להיות שהוא יתכחש להבטחה שלו, קשה כי זה מצולם, אבל בכל זאת יכול להיות שהוא יעשה את זה ואז לא נעים, כאילו מה, אני אעשה בית משפט על זה, לא רוצה, לא כדאי, ואולי הוא יהיה נקמני, אז יש סיכון, אולי אני אחלה, אולי אני אשכח וזה, אז במובן זה אתה צריך איזה פיצוי על הסיכון שבלחכות. זו סיבה אחת, זה הסבר אחד ללמה יש temporal discounting. הסבר אחר ללמה יש temporal discounting זה כי אני רוצה את זה עכשיו, מה שחשוב לי דברים זה עכשיו, ואחר כך, זה אחר כך. ובגלל שאני מחליט עכשיו, אני לא מחליט אחר כך, אני רוצה שיהיה לי טוב עכשיו, ואחר כך הוא פחות חשוב ופחות משמעותי, נדאג לאחר כך, אחר כך. זה כבר לא אני, ויש המון, והנושא הזה של temporal discounting, אפשר להסביר אותו או מהסיבות האלה, או מהסיבות האלה, או אולי שילוב שלהם, וכשעושים ניסויים ב-temporal discounting, אז אחת הגישה היותר מודרנית, למרות שהיום יש קצת חזרה לגישה הישנה, זה הגישה הישנה, סיפור הפריט, הגישה המודרנית זה כעכשיו זה עכשיו, אז עושים, יש מאמץ ניסיוני כדי למנוע את הבעיה הזאת. אז נניח עושים ניסוי שבו מציעים לאנשים, אתם רוצים לקבל $100 עכשיו או $120 בעוד שבועיים, אז הצורה שנותנים להם, נגיד נותנים להם תלושים לאמזון, אבל עם תוקף שמתחיל בעוד שבועיים. אז אתה יודע, גם עם המעבדת שוטף הרגל והכל זה, עדיין התלושים הם
הם ולידים, לא נראה שיש סכנה שאמזון יפשטו את הרגל בשבועיים הקרובים. אז זה הצורה שבה עושים את הניסויים האלה. לפני שאנחנו נדבר על עוד ניסויים, אני רוצה להראות לכם איזה סרטון. בטח חלקכם מכירים וראו את זה. אולי כדאי להתחבר לרשת. Give you another one if you wait, or you can eat it now. When I come back, I'll give you another one, so then you'll have to. But stay in here and stay in the chair till I come back, okay? All right. Something and then I'll come back. It smells yummy. It smells really good. I'll come back, okay? So you can either eat it right now or you can wait. Either way, okay? Okay. How'd you do? Did you do good? You did? Yeah. You wanted to eat it, didn't you? Yeah. So did I tell you to give you another one? Okay, now you can have both. You need them. אוקיי, אז יש כל מיני דברים מעניינים בסרטון הזה, שהוא מעבר להיות משעשע, זאת אומרת, הוא כמובן מאוד משעשע.
אחד הדברים המעניינים בסרטון הזה זה שחושבים על זה, למה, באיזשהו מובן פסיכולוגי זה מאוד ברור לנו שזה בחירות קשות. הטמפטיישן הזה זה דבר שהוא קשה, אבל אם אנחנו חושבים על זה מבחינה חישובית, אם הילד מחליט א', למה הוא נאבק בהחלטה שלו, ולמה יש כל כך הרבה מין אסטרטגיות כאלה שהוא להסתכל הצידה, לעשות עם הידיים והרגליים, יש כל מיני אסטרטגיות להילחם בפיתוי. המושג הזה של פיתוי הוא מוכר לכולנו, וספציפית, אנחנו רואים אותו בבעיות שיש להם את הסגנון הזה של intertemporal choice, בחירות בין עכשיו ובין אחר כך. אנחנו נדבר יותר מאוחר מאיפה זה מגיע, למה זה סוג בחירות שהוא קשה במיוחד. לי סיפור משעשע על הסרטון הזה, היה לפני כמה שנים, היה ביקור של שרת המדע מפורטוגל, מאוניברסיטה העברית, וחיפשו אנשים שיש להם שיתוף פעולה עם פורטוגל, ולי שיתוף פעולה שקשור ל-intertemporal choice בחולדות עם קבוצה מפורטוגל. אז שבאתי להציג את הדברים שאנחנו עושים ביחד, ודיברתי על ה-intertemporal choice, אז כדי לשבור את הקרח, הראיתי את הסרטון הזה בפגישה על מה זה intertemporal choice. ואחרי שנגמר הסרטון, חטפתי מבול של צעקות, כמה אנחנו אכזריים ואיזה מין ניסויים נוראים אנחנו עושים בילדים ואיזה מין אדם נורא אני. וכל מה שניסיתי, ניסיתי להסביר, תראה, זה לא אני, זה רק קורדתי את זה מהאינטרנט וזה, וזה לא עזר שום דבר, ואני בטוח שאני אעצר כשאני פעם הבאה שאני אסע לפורטוגל. אבל אוקיי, אז זה intertemporal choice, וזה נושא שמעניין מאוד פסיכולוגים כבר הרבה מאוד שנים. אחת הסיבות זה שיש ניסויים שעשו, הסרטון הזה הוא איזושהי הדגמה של ניסוי שעשו אותו, אני חושב, בשנות ה-60, התחילו איתו בשנות ה-60, שעשו אותו עם ילדים, ומה שהם מצאו, זה תוצאות של מאמר מ-89, longitudinal study, לקחו את הילדים, בדקו ילדים, אתה עברת, כל הכבוד לך, אתה הצלחת לעמוד בפיתוי ולחכות, עשו את הניסויים האלה עם ילדים בגן, וחלק הצליחו וחלק לא הצליחו, ואז חזרו לילדים האלה 10 שנים יותר מאוחר, ומצאו ש-those children who delayed gratification longer in certain laboratory situations developed into more cognitively and socially competent adolescents, achieving higher scholastic performance and coping better with frustration and stress. כל הכבוד לך. ואחרי זה חזרו אחרי 20 שנה, לאותם ילדים, ואני לא אכנס כאן כרגע למדדים, אבל בכל מיני מדדים אחרים, 20 שנה אחרי זה, אותם ילדים שהסכימו לחכות עם הפסק זמן, הלכו לקולג', לא ישנו סמים, כל הדברים הטובים, הרוויחו יותר כסף, בכל מיני מדדים הם היו יותר פוזיטיב פונקשנינג מאשר אלה שלא הצליחו. והטענה היא שהיכולת, תחשבו על עצמכם, אתם יושבים פה עכשיו בכיתה וצריכים להקשיב לי, כשהעולם מלא דברים יותר כיפים, אז אתם אלה שצריכים להצדיק את העובדה שאתם, בתקווה שכשתסיימו את התואר, פתאום יקרו לכם דברים טובים, אתם לא יודעים שזה לא יקרה, אבל אתם, זה מין תקווה כזאת. אז הצורה שבה חוקרים את זה, יש כל מיני צורות לחקור את זה, אני אמרתי לכם, אני מעורב בניסוי בבעלי חיים, אפשר לחקור את זה בבעלי חיים, למעשה הניסויים הראשונים היו בבעלי חיים. אותו ריצ'רד הרנשטיין שדיברנו עליו בהקשר למאצ'ינג, הוא גם הראשון שעשה מדידות של ביונים של עכשיו לעומת אחר כך, אבל לא ניכנס לניסויים האלה. אבל הצורה שבה עושים ניסויים כאלה בבני אדם, נגיד שואלים אותם, אתם רוצים לקבל $1,000 עכשיו או $1,000 בעוד שבוע, וכולם יגידו כמובן עכשיו. אבל אם בעוד שבוע זה יותר מ-1,000, אז תלוי בכמה יותר, לפעמים יגידו עכשיו, לפעמים יגידו בעוד שבוע. אפשר לשאול את השאלה, נגיד $200 עכשיו או $1,000 בעוד 10 שנים, ולחפש את ה-point of indifference, ואז אנחנו מודדים, זה דוגמה לניסוי כזה שעשו בדוגמה כאן לארבעה אנשים, ומה שאתם רואים כאן זה את הערך של $1,000, בכל מיני דילייז, יכול להיות 5 שנים, 10 שנים, 15 שנה, 20 שנה,
ואת 25 שנים. אז הערך של $1,000, נגיד, ניקח את הנקודה הזאת, אם אני שואל אתכם מה אתם רוצים, $1,000 בעוד 120 חודש, או לא יודע, $180 עכשיו, אז אנשים אומרים לא אכפת לנו. האיש הזה, אמר Y10, אמר לא אכפת לי. זו הצורה שבה אפשר למדוד את זה, ואפשר להשוות, נניח אנשים מגילאים שונים, אז קודם כל יש הטרוגניות בין אנשים, ויש הטרוגניות גם שהיא תלוית גיל. אז זה דיסקאונטינג אצל ילדים, וזה דיסקאונטינג אצל young individual, דיסקאונטינג אצל older adult. כל הנקודות כאן זה נקודות שלא אכפת. אוקיי? האיש הזה, Y10, ששאלו אותו מה אתה רוצה, לא יודע, $380 בעוד, $380 עכשיו, או $1,000 בעוד, לא יודע, 40 חודש. אוקיי? אז זה הצורה שאתה אומר. כאילו זה הכל או 1,000 בזמן אחר. או 1,000 בזמן בעתיד, או הסכום הזה עכשיו. תודה על השאלה. עוד שאלות? אז הדיסקאונטינג שאתה רואה הוא יותר חריף, הרבה יותר חריף מהציפיות של האינפלציה. אפשר לעשות את זה בצורות אחרות, נגיד, לא עושים פה צמוד מדד, אבל הדיסקאונטינג הוא הרבה יותר חריף מאשר הדיסקאונטינג שאתה רואה, מהציפיות של האינפלציה. אתה יכול לעשות גם ניסוי במעבדה שבו, נגיד, אתה מרעיב בן אדם, הוא צריך להיות לך במעבדה מהבוקר עד הערב, אוקיי? הוא יושב במעבדה והוא נהיה רעב. ובאיזשהו שלב אתה אומר לו, אוקיי, אני יכול לתת לך עכשיו עוגיה, או לתת לך עוגיה וחצי בעוד נגיד 20 דקות, שאלות כאלה. בדיסקאונטינג, גם אתה יכול לעשות את זה בעלי חיים, יש צורות לעשות את זה בעלי חיים, ולמדוד את הפונקציה דיסקאונטינג, כן. למה? כאילו אפשר להדמיק את זה למודל שזה כאילו, שזו דואלית קלאסית, שכמו שדיברנו פעם שעברה, שבאמת יש הסתברות כלשהי, אז זה סוג אחד של טענות שמופיעות בספרות, אבל יש כל מיני עדויות שהולכות נגד זה. נניח, אם אתה מסתכל באופן כללי, הדיסקאונטינג של אנשים צעירים הוא הרבה יותר סטיפ מאשר הדיסקאונטינג של אנשים זקנים. אנשים זקנים, אין להם, הם מתים יותר, זה נעים להגיד. אנשים זקנים מתים יותר. אז היית מצפה שהם ירצו את יותר דברים עכשיו. אבל מסתבר שלא, מסתבר שיש להם סבלנות יותר מאנשים צעירים. אז זה טענה שהולכת נגד האמירה שכל הדיסקאונטינג זה אי ביטחון. יש לך להגיד שגם יש תפיסה אסטרטגית שונה לאנשים צעירים ואנשים מבוגרים, כי... אפשר להגיד כל מיני דברים. אני אומר כרגע כתוצאה אמפירית, אני אומר שני דברים. א', החוקרים בספרות מסבירים את קיום, קודם כל כתופעה אמפירית דיסקאונטינג זה דבר שקיים, אנחנו יכולים למדוד אותו. זה דבר אחד, זה טענה ראשונה. טענה שנייה, כטענה סוציולוגית של המדע, יש שני הסברים לדיסקאונטינג. ההסבר היותר קלאסי מדבר על ריסק, אבל יש עדויות שזה לא רק זה. וזה ודאי נכון לדיסקאונטינג של דברים, נגיד, יותר קצרי טווח, שלא נכון מדברים על כסף בעוד שנים, אלא מדברים על, מתי אתה מתחיל, מדבר על זה עוד מעט, מתי אתה מתחיל ללכת לחדר כושר או דיאטה, נדבר על זה. אז עכשיו, שאלה של מה אנחנו, איך אנחנו מגדירים דיסקאונטינג בצורה יותר רציונלית, או איזה דיסקאונטינג היינו מצפים? מה היינו קוראים לדיסקאונטינג כדיסקאונטינג רציונלי? אז קודם כל, אני רוצה להיות יותר מדויק בהגדרה של דיסקאונטינג, ועכשיו אני הולך לכתוב משוואה, והמשוואה הזאת היא כבר לכשעצמה, אבסטרקציה של המציאות ואיזשהו קירוב או הנחה. והמשוואה הזאת אומרת את הדבר הבא. המשוואה הזאת אומרת שהערך של אובייקט X, נגיד $1,000, בזמן T, בתוך העתיד, שווה למכפלה של הערך של האובייקט כפול פונקציה שנקרא לה פונקציה דיסקאונטינג. שזה אותה פונקציה שמדדנו קודם.
אומרת, המשוואה הזאת אומרת שערך של דברים, נניח ערך של כסף, יורד כפונקציה של הזמן שעובר, אבל נקודה חשובה היא שאנחנו יכולים לעשות חלוקה, או לפחות בקירוב אנחנו יכולים לעשות חלוקה של ערך של משהו בזמן T, הוא שווה למכפלה של שתי פונקציות, אחת זה פונקציה של הערך, שכבר דיברנו עליה בשיעורים הקודמים, נניח היא מכילה בתוכה את האספקטים שהמיליון דולר השני שווה פחות מהמיליון דולר הראשון, נגיד שזה ה-risk aversion, כפול איזושהי פונקציה של הזמן. שאלות? אז עכשיו השאלה איזה פונקציה לבחור. אז קודם כל, איזה פונקציות הבנקים בוחרים? איזה פונקציה הבנק בוחר? מתי הבנק מתמודד עם השאלה הזאת? אני בא למנהל הסניף בבנק ואומר לו, תשמע, יש לי 10 שקלים, אני רוצה להשקיע אותם אצלך, אני לא צריך אותם בשנתיים הקרובות, מה אתה יכול לתת לי כדי שאני אשים אותם בבנק לשנתיים? אז מנהל הסניף חושב על זה ואומר, אני יכול לתת לך ריבית של שני אחוז, לא יודע, לפני המשבר המנהל היה אומר לי, אני אתן לך ריבית נגיד של 4%. לא 4%, לפני המשבר. 10 שקלים, לא היה פה. מה? מה, 10 שקלים? אז לא 10 שקלים, זה 10,000 שקל, 100,000 שקל, מיליון שקל, לא חשוב. יש דבר כזה שנקרא, פעם היה דבר כזה, זה נקרא תוכנית חיסכון, אתה שם כסף, אתה מקבל ריבית. הריבית הזאת מתארת את הערך, שני דברים מתארת, אבל אחד מהם מתארת את הערך של מבחינת הבנק. הבנק אומר, אני מוכן לתת לך יותר כסף בעתיד כדי שיהיה לי כסף עכשיו, ואני אומר, אני מוכן לוותר על הכסף עכשיו כדי שיהיה לי יותר כסף בעתיד. אז זה פונקציית דיסקאונטינג מבחינת הבנק. מקום אחר שזה מגיע זה בהלוואה. אני מבקש הלוואה מהבנק, אני אומר לבנק, בנק, תן לי 10 שקלים. הבנק אומר, אין בעיה, אני אתן לך 10 שקלים, תעשה איתם כרצונך, ועוד שנתיים אני רוצה שתחזיר לי 11 שקלים. אז תכף נדבר על פנסיות, אני צריך לחשוב על זה, אבל תוכניות חיסכון והצד השני שלהם הלוואות, בעצם הריבית שלהם, אתה נזכרתי. עכשיו, המשמעות של זה, אם אנחנו לוקחים את זה ברצינות, זה שפונקציית הדיסקאונטינג, בבנק לפחות, בהלוואות ובריבית, היא אקספוננציאלית. בריבית דריבית, אז הערך של דברים גדל, נקודת הערך של דברים יורד אקספוננציאלית ככל שמסתכלים לתוך העתיד. אז זה מה שבנקים עושים. עכשיו, אבל זה לא אומר, זה שבנקים עושים את זה, זה לא אומר בהכרח שזה הדבר הרציונלי לעשות. כן. הערך של כסף עתידי, ואני אומר לך, אני אתן לך 10 שקלים בעוד שנתיים, אז הערך העכשווי של זה הוא יותר נמוך מ10 שקלים, ואם עכשיו אני אגיד לעוד שנתיים אלא עוד 4 שנים, אז הערך יורד עוד יותר, בצורה שהפונקציה הזאת יורדת בבנק, כשאנחנו לוקחים ריבית קבועה, זה ירידה אקספוננציאלית. כן, כדי שאני אסכים לסגור את הכסף, את ה-1,000 שקל שלי לארבע שנים, אתה צריך לתת לי יותר כסף עכשיו. אתה צריך לתת לי יותר כסף בעוד 4 שנים. זאת אומרת, ה-1,000 שקל שאני נותן לך עכשיו, אני מצפה ממך לתת לי יותר כסף בעוד 4 שנים. כמה יותר כסף? תלוי כמה שנים לעתיד, אבל ריבית קבועה זה אומר שהערך בעוד זמן T הוא אקספוננציאלית יותר גדול מאשר הערך עכשיו, כשהאקספוננט זה הריבית. פונקציית הריבית. לא, עבור שנינו הערך של משהו עתידי יורד אקספוננציאלי. אבל הפונקציית, הצורה ש... אם אני מסכים לתת לבנק כסף או מסכים לקחת מהבנק כסף, זה אומר שפונקציית הדיסקאונטינג שלנו היא כזאת, שלי זה שווה, של כל אחד משני הצדדים שווה העסקה הזאת. אבל הבנק מבחינתו, הערך של דברים יורד אקספוננציאלי עם הזמן. עכשיו אני רוצה עכשיו לשאול אבל שאלה אחרת, שקשורה, זה מה הדבר הנכון לעשות, או מה היינו קוראים לערך שהוא, או לפונקציית דיסקאונטינג, שהיא רציונלית. אז אני הולך לדרוש את הדרישה הבאה. אז עכשיו אני הולך להציג שתי אופציות. אופציה אחת זה לקבל X1 בזמן T1, ואופציה שנייה זה לקבל X2 בזמן T2. נגיד X1 ו-X2 זה כמויות כסף, ו-T2 זה זמנים לתוך העתיד. אני רוצה לטעון טענה, ואני טוען
או אני רוצה לדרוש דרישה, זה יותר מדויק. והדרישה שאני דורש, זה שאם לא קרה שום דבר, אז אני לא אשנה את הדעה שלי באמצע. זאת אומרת, אם היום אני מעדיף X1 בזמן T1 על פני X2 בזמן T2, נגיד T1 זה עוד שנה ו-T2 זה עוד שנתיים, אז אחרי שעברה חצי שנה, אני לא אשנה את, את ההעדפה שלי. זה הדרישה. זה דרישה. אני אומר, מה קורה אם אני דורש את הדרישה הזאת? תכף נדבר על הפונקציה D, מה זה אומר, אבל זה הדרישה. אני אומר שיחסי העדפה, כשלא משתנה שום דבר בעולם, יחסי העדפה לא צריכים להשתנות רק כי עבר זמן. גם כשהגענו ל-T, גם אם זה היום, אם הצעת לי עשרה שקלים חצי שנה, זה לא אמור לשנות חצי שנה, גם כשהגענו ליום... נגיד, אבל באופן כללי זה לא צריך להשתנות גם עוד מחר. אני לא רוצה שתתקשר אליי ותגיד לי בעצם שניתי דעתי. לא, מה שאתה מחליט, זה הדרישה שלי. אז השאלה היא מה הדרישה הזאת גוזרת, מה הדרישה הזאת גוזרת על פונקציית הדיסקאונטים. אז הדרישה היא יותר חזקה. אני מסתבר שזה דורש דרישה יותר חזקה, ואני אראה לכם מה זה דורש. ואני אסביר עוד פעם לאן אני הולך. אני דורש משהו שאני קורא לו temporal consistency. שכתבנו אותו פורמלית קודם, שזה שהיחס העדפה שלי לא ישתנה כעבר זמן. והשאלה היא, מה temporal consistency גוזר על הצורה של פונקציית הדיסקאונטינג? ודבר אחד שנגזר זה כליה על הטוש הזה, שאי אפשר לראות מה כתוב. והשאלה מה הדרישה של temporal consistency אומרת לגבי הצורה של פונקציית הדיסקאונטינג. אז מישהו כבר אמר מונוטוני יורד, אבל אני רוצה להראות שדרישה היא הרבה יותר restrictive. אז אני חושב שיש לי שתי בחירות. בחירה אחת ל-X1 בזמן T1, והדרישה השנייה היא, X, סליחה, שני offers, שתי הצעות, לקבל X2 בזמן T2. נניח שזה שתי האופציות, ונניח שבחרתי את המספרים ככה שלא אכפת לי, שזה ממש על הנקודה שלא אכפת לי, ששניהם שווים לי אותו דבר. אז אני מסמן את זה בצורה הזאת, הערך של הבחירה הזאת, שווה לערך של הבחירה הזאת. אותם בעצם סימונים שהיו לנו כשדיברנו על הלוטרי. אז מה הערך של הבחירה הזאת? תחת הנחה שיש פונקציה דיסקאונטינג. אז הערך של הבחירה הזאת הוא איזשהו פונקציה U של X1 כפול פונקציית הדיסקאונטינג של בזמן T1, נכון? זה הערך של האופציה הזאת. הערך של האופציה השנייה זה U של X2 כפול D של T2, והעובדה ששתי האפשרויות האלה הן שוות ערך מבחינתי, זה אומר ששתי הפונקציות האלה הן שוות. עכשיו, מה הדרישה? הדרישה היא שכשעובר זמן, לא ישתנה יחס העדפה. אז מה זה אומר? לדוגמה, זה אומר ש-U של X1 כפול D של T1 פחות DT צריך להיות שווה ל-U של X2, D של D, T2 פחות DT. עבר DT זמן, ואני טוען שאם לא היה לי אכפת כאן, אז גם לא היה לי אכפת אם עבר DT, DT זמן. כולם איתי? ש-DT אנחנו ניקח אותו להיות קטן. מה
מה השלב הבא? השלב הבא אני יכול לעשות פיתוח טיילור של פונקציית הדיסקאונטי. נכון? בואו נעשה פיתוח טיילור. אז מה נקבל? U של X1 כפול D של T1 ועוד D prime לנקודת T1 כפול DT. צריך להיות שווה ל-U של X2 כפול D בנקודת T2 ועוד D prime בנקודת T2 כפול DT, וכל המקומות שכתבתי פלוס צריך להיות מינוס, כי זה מינוס DT. עד לכאן אתם איתי, רבותיי? אוקיי. מה אני יכול לעשות עכשיו? איזה דברים אני יכול לזרוק? בואו נסתכל על, יש לנו כאן UX1 כפול DT1 בצד שמאל, ויש לי UX2 כפול DT2 בצד ימין, והם שווים, נכון? אז אפשר להעיף את האיברים האלה, ואז אני מקבל מינוס D prime T1 כפול DT כפול UX1, ופה אני מקבל מינוס D prime T2 כפול DT כפול UX2. מה הדבר הבא שאני יכול לעשות? אני יכול לזרוק את המינוס ואת ה-DT. אז מה אני מקבל? אני מקבל U X1 כפול D prime בנקודה T1 צריך להיות שווה ל-U X2 D prime בנקודה T2. או זה גם מקיים, בוא נעשה את זה, נעשה את זה כאן, זה אומר ש-D prime T1 חלקי D prime T2 צריך להיות שווה ל-UX2 חלקי UX1, מה זה UX2 חלקי UX1? זה פשוט DT1 חלקי DT2 מתוך המשוואה הזאת. נכון? עד לכאן בסדר? אוקיי, עכשיו מה המשוואה הזאת? מה המשמעות של המשוואה הזאת? אני יכול לחלק, לחלק שני אגפים ב-UX1 וב-DT2. במשוואה הזאת אני מקבל ש-UX2 חלקי U X1 שווה ל-D T1 חלקי D T2. זה המשוואה הזאת. ואני יכול להציב אותה כאן, ואז אני מקבל שזה שווה ל-D T1 חלקי D T2. או, נכתוב את זה אחרת, D prime T1 חלקי D T1 שווה ל-D prime T2 חלקי D T2. אוקיי, אז תראו לאן אנחנו התקדמנו, אבל לא דרך מאוד ארוכה, או אולי כן. קיבלנו משוואה שאומרת משהו על הערך של הפונקציה D בשתי נקודות, שמכילה בתוכה גם את D וגם את D prime. עדיין לא אומר לנו מה הצורה של D, אבל זרקנו את כל ה-U'ים שלא עניינו אותנו. ועדיין לא, זה נראה עדיין שזה לא עוזר לנו הרבה, כי אנחנו רוצים לדעת משהו על הצורה הכללית של הפונקציה D. וזה אומר לנו משהו רק על הצורה של הפונקציה D בשתי נקודות, T1 ו-T2. כולם איתי? אז איך פותרים את הבעיה? הדרישה, מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו אומרים את הדבר הבא. הדרישה שאנחנו דורשים צריכה להיות נכונה, היא צריכה להיות נכונה לכל T1 ו-T2. זאת אומרת, לכל T1 ו-T2 יכולנו לכתוב משוואה כזאת. יכולנו למצוא ערכים של X1 ו-X2 שבהם יש לנו שוויון.
אז הדבר הזה צריך להיות נכון לא רק ל-T1 ול-T2, הוא צריך להיות נכון לכל T. מה שאומר ש-D prime T חלקי D של T צריך להיות שווה לאיזשהו קבוע. המשוואה הזאת היא נכונה לא רק ל-T1 ו-T2 מסוימים, היא נכונה לכל T. זה צריך להיות נכון לכל T. מה זה אומר? מה זה D prime T חלקי DT? נגזרת של מה זה? זה אומר ש-D ל-DT של log של D של T צריך להיות שווה לקבוע הזה. עכשיו אנחנו יכולים לעשות אינטגרציה. מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים שלוג של D של T שווה לאיזשהו קבוע A ועוד KT. או ש-D של T שווה ל-E בחזקת A ועוד KT. לוקח אקספוננט משני הצדדים. עכשיו, אני הולך לדרוש ש-D של 0 שווה ל-1, שהערך בנקודה כרגע הוא 1, אני מגדיר את זה כ-1, מה שאומר ש-A צריך להיות שווה ל-0, מה שאומר ש-D של T שווה ל-E בחזקת KT, ואם אנחנו רוצים פונקציה שיורדת, אם אנחנו דורשים פונקציה יורדת, אז זה אומר ש-D של T שווה ל-E במינוס, נשתמש באיזה אות אחרת, נקרא לזה T חלקי טאו, שטאו גדול מ-0. סליחה? כי אני, K היה משהו כללי, ועכשיו אנחנו אומרים, אם אנחנו דורשים פונקציה יורדת, אז בהכרח, כדי לא לבלבל עם סימונים, אז החלפתי בטאו שהוא חייב להיות חיובי, מגדיר טאו להיות חיובי, אם אתה רוצה. אתה יכול להישאר עם זה תחת הדרישה של K שלילי, זה אותו דבר. אז מה? אנחנו יודעים שהערך של דברים בעתיד הוא יותר נמוך מהערך של דברים בהווה. לא הבנתי את אז מה למדנו מהתרגיל הזה? מה שלמדנו מהתרגיל הזה זה אם אנחנו דורשים את הדרישה הזאת של temporal consistency, אם אנחנו דורשים temporal consistency, הפונקציה היחידה שמקיימת temporal consistency היא פונקציה אקספוננציאלית. זה מתאים נגיד ההתנהגות של הבנקים. שאלות? אם אין שאלות, אני רוצה לחזור עכשיו לתוצאות הניסיוניות. כל הפונקציות האלה שנמדדו, ורבות אחרות בניסויים אחרים, הן לא אקספוננציאליות. אז הדרישה של temporal consistency אומרת ש-temporal discounting function צריך להיות אקספוננציאלי. הוכחנו את זה עכשיו. כשמודדים את ה-temporal discounting, וזה מה שהבנקים עושים, אבל כשמודדים temporal discounting function של בני אדם, כמו גם של בעלי חיים, מקבלים פונקציות שהן לא אקספוננציאליות. הן יותר קרובות לפונקציות היפרבוליות. כן. temporal consistency. כל מה שאני דורש זה
אם יצרת יחס העדפה, יחס העדפה הזה לא ישתנה לנו. בלי דברים חיצוניים. בשעה הבאה אני אתן לך דוגמה של מה קורה כשזה לא מתקיים, ואז תביני שאת מגיעה כל מיני פרדוקסים משונים, שאולי מתאימים להתנהגות אנושית, אבל בהחלט לא נראים כמו דבר רציונלי. זה אומר שעוד שבוע נבחר את המחירה בשתי קצות. אני מציע לך איזושהי עכשיו הצעה לגבי העתיד. אני מציע לך הצעה לגבי העתיד, איזושהי הצעה, ואתה אומר לי, בין משהו בזמן X, בזמן T1 למשהו בזמן T2, אתה מקבל את ההחלטה, ואני רוצה שלא לא, לא תתחרט. זה הדרישה. לא, אבל לא תתחרט כי T לא משתנה, לא משתנה, T בגרף שני של המשוואה, T לא אמור לרדת. זה משהו אחר, מה שאתה אומר עכשיו. לא, אני אומר, אני מציע לך, אתה רוצה משהו בעוד, הרבה כסף בעוד שנה, עוד, לא. אני מציע לך משהו של עוד חודשיים ועוד שנתיים, בסדר? זה שתי אפשרויות. עוד חודשיים או שנתיים? משהו, ואתה עושה את השיקולים שלך והחלטת משהו. מה שאני רוצה זה שלא תתקשר אליי מחר ותגיד בעצם שינתי את דעתי. זה מה שאני רוצה. זה הדרישה. לא אכפת לי מה אתה בוחר, אתה מעדיף את חודשיים או שנתיים. אני אומר, אם החלטת משהו, אני לא רוצה שאתה תרגיש בלי ששום דבר קרה בעולם, לא שאתה יודע, חס וחלילה קרה אסון ואתה חייר את הכסף, אלא לא השתנה שום דבר, אני לא רוצה שתשנה את ההעדפה שלך. זה הדרישה. ומה שאנחנו, כן, מה שאנחנו נעשה אחרי ההפסקה, תכף אני אתן לך לענות, מה שנעשה אחרי ההפסקה, אנחנו נראה דוגמה תיאורטית למה קורה כאשר הפונקציה היא לא, אנחנו ננסה למצוא פתרון, ננסה לחשב את ההתנהגות האופטימלית תחת איזשהן, כאשר הפונקציית הדיסקאונטינג היא לא אקספוננציאלית ונראה מה קורה. כן, תחת השאלה. תראה, אם יש לך, אם יש לך פונקציה ל-X1 ול-X2 שהיא מונוטונית ב-X1 ומונוטונית ב-X2, לא חשוב מה אתה מעדיף, אני תמיד יכול להגדיל, נגיד אתה מעדיף את האופציה 2, אז אני אגדיל את הכסף שאני נותן לך ב-X1. אם אתה מעדיף את אופציה 1, אז אני אגדיל את הכסף ב-X2, עד שאתה תגיע לשוויון. אז המקרה היחיד שלא לא יכול להגיע לשוויון, זה אם הפונקציית הדיסקאונטינג שלך היא 0 ממש. אתה אומר, אני לא חשוב כמה אתה מציע לי כסף, זה לא מעניין אותי מה יקרה מחר. אבל כל עוד זה לא המצב, תמיד אני יכול למצוא ערכים של X1 ו-X2, ככה שיתקיים שוויון כזה. שאלות? אז נצא להפסקה, ואחרי ההפסקה נדון בדוגמה ספציפית. Thank you.
אוקיי, אני מקווה שזה יסתדר. בשעה הקודמת אנחנו דיברנו על מושג ה-temporal discounting, וראינו, הוכחנו שפונקציית הדיסקאונטינג היחידה שמקיימת את הדרישה של temporal consistency היא פונקציה שהיא אקספונציאלית. וגם אמרתי לכם שכשאנחנו מודדים את פונקציית הדיסקאונטינג, גם בבני אדם וגם בבעלי חיים, אנחנו מקבלים פונקציות אחרות. אנחנו מקבלים דברים שהם שונים, מתוארים יותר טוב באמצעות פונקציות היפרבוליות. ומה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נחקור דוגמה ספציפית, שסוג משפחה של בעיות החלטה שרלוונטית להרבה דברים בחיים, ואני אראה לכם מה קורה כאשר פונקציית הדיסקאונטינג, אנחנו נחשב ממש ונראה מה קורה כשפונקציית הדיסקאונטינג איננה אקספוננציאלית. אז הבעיה שאנחנו חושבים עליה, אפשר לחשוב על כל מיני בעיות. אז אני חושב שאתם יושבים ב... לא יודע, אתם יושבים עם חברים ויש פרוסת עוגה שיושבת על השולחן, ואתם יודעים שזה לא בריא לכם ושאתם רוצים להיות בדיאטה, וכל מן, אתם כל רגע צריכים להחליט אם לאכול אותה או לא לאכול אותה. עכשיו, בדוגמה שאנחנו נחשוב עליה, ברגע שאוכלים אותה נגמר, זאת אומרת, העוגה נגמרת, אבל ברגע שאם לא אוכלים אותה, העוגה ממשיכה לשבת שם ולהטריד את מחשבותיכם. זו דוגמה אחת. דוגמה אחרת שאתם יכולים לחשוב עליה זה שאתם במצב היחסים הרומנטיים שלכם הוא לא טוב. ואתם יכולים לקבל שתי החלטות, לבחור אחת משתי החלטות, או שאתם ממשיכים הלאה, או שאתם עוזבים. אם אתם עוזבים, נגמר. נגמרה מערכת היחסים. אם אתם נשארים, אז תמיד מחר תוכלו לעזוב, אוקיי? תוכלו לסיים את מערכת היחסים מחר, אם תרצו, או מחרתיים, או נשאר. זה סוג הבעיות. יש לכם תרגיל, טוב, תרגיל זה לא בדיוק דוגמה טובה, כי יש דדליין, אבל יש כל מיני מטלות כאלה, אתם רוצים לסדר את השולחן שלכם. רוצים. אם תסדרו אותו, אז הוא יהיה מסודר. אם לא תסדרו אותו, תמיד אפשר לסדר אותו מחר, או מחרתיים, או סוג כזה של בעיות. אז אם בצורה אבסטרקטית, אפשר לחשוב על זה כעל מין שביל כזה. נניח אנחנו חושבים על הבעיה הרומנטית, אז אפשר להישאר במערכת היחסים או לעזוב. עוזבים, נגמר. אבל אם ממשיכים, אז תמיד יש נקודות עזיבה בעתיד. ויש הרבה בעיות שאפשר לקשר אותן לסוג החלטות כאלה שקשורות לאכילת יתר, חוסר בהתעמלות, נדבר על זה קצת, גם אדיקשן, כל מיני דברים, אבל זה משפחה של בעיות מעניינות יש בהם קונפליקט בין איזשהו short term ו-long term goals. אני עוד מעט יותר ספציפי, אז אני אפשר לתאר את זה באמצעות התיאור הסכמטי הזה או שרשרת המרכובית הזאת. אנחנו נמצאים באיזשהו סטייט, נניח הסטייט זה מערכת היחסים, אנחנו יכולים להישאר בה, ואז אנחנו, כל פעם שאנחנו נשארים בה יש ריוורד, יש איזשהו, תלוי במערכת היחסים, יכול להיות פנישמנט, אבל יש איזה גמול ככה יומיומי שוטף שנשאר, או אנחנו יכולים לעזוב את מערכת היחסים, ואז יש, זה קשור עם איזשהו... עם איזשהו גמול, אבל זה מוביל אותנו ל-terminal state, למצב אחר. והשאלה שאנחנו נשאל זה, מה הדבר הנכון לעשות, בהינתן מספרים מסוימים ובהינתן פונקציות temporal discounting מסוימת. כדי להיות קונקרטיים, הבעיה שאני חושב עליה, זה בעיה שמתאימה לקיץ, לא לחורף, מתקלקל המזגן, ויש לנו שתי אפשרויות, אפשר לא לעשות כלום, נתחיל באפשרות אחת. אפשר להזמין טכנאי שיתקן אותו. אם אתם מזמינים טכנאי שמתקן את המזגן, אז המזגן מתוקן והכל טוב ויפה. אבל צריך לומר לחכות יום בבית, זה די תיק. זה האופציה אחת. האופציה שנייה זה לא לעשות כלום ומחר נראה. אז נסבול היום ומחר נוכל להחליט אם להזמין את הטכנאי או להמשיך ולסבול. ומה המטרה? אז אנחנו, כשאנחנו מקבלים את ההחלטה, יש לנו איזושהי פונקציה דיסקאונטינג. אז מה זה אומר? זה אומר שאנחנו רוצים לעשות מקסימיזציה של סכום של כל הגמולים שנקבל מעכשיו ועד סוף כל הדורות, אבל ממושקלים בפונקציית הדיסקאונט שאומרת כמה חשוב לנו עתיד או פחות חשוב לנו עתיד ביחס להווה.
שאלות? כן, כן. Terminal, it is, כן, T is a terminal state. קוראים לו T is terminal state. משם אתה בעולם אחר. נגיד, בדוגמה של המזגן, כשאתה בטרמינל סטייט, אתה לא סובל יותר. במצב של ה-S, כל יום, ניקח מספרים, אז כל יום אתה סובל מינוס אחד מהחום, כל עוד אין לך, אתה לא מתקן את המזגן. להזמין טכנאי זה סבל של מינוס שתיים, אבל זה פותר את הבעיה לתמיד. ואנחנו ספציפית נחשוב על פצצת הדיסקאונטינג הזאת, שאומרת, אני נותן משקל של אחד להיום, משקל של שליש למחר, מחרתיים, יום אחרי מחרתיים, ויומיים אחרי מחרתיים, ואחרי זה אלוהים גדול, לא אכפת לי. וזה פונקציית הדיסקאונטינג. עכשיו, כמובן שפונקציית הדיסקאונטינג הזאת היא לחלוטין לא טבעית, אבל היתרון שלה הוא שאפשר לעשות חישובים. והתוצאות שאנחנו נדבר עליהן הן נכונות לכל פונקציית דיסקאונטינג. טוב, אני לצד אחורה. אנחנו נדבר על פונקציית הדיסקאונטינג הזאת, ואפשר אחרי זה לדון במה קורה בפונקציות דיסקאונטינג אחרות. זה שני האקשנס האפשריים שלי. A0 זה לא לעשות כלום, A1 זה להזמין טכנאי. עוד שאלות? המודל ברור? אז בוא נעשה קצת חישובים. בוא נראה מה האפשרויות. אוקיי, אני יכול להזמין טכנאי. מה הערך של להזמין טכנאי? מינוס 2 זה הכאב של להזמין טכנאי, אני ממשקל אותו בהיום, במשקול של היום, וזה שווה למינוס 2. זה המשמעות של להזמין טכנאי. ה-D של היום, D של 0 הוא 1, ככה הגדרנו אותו. אוקיי? אז זאת אפשרות אחת. אפשרות השנייה זה אף פעם לא להזמין טכנאי. נסבול. בואו נראה מה זה אומר. מנקודת מבטי כרגע. זה אומר, אני סובל, תמיד אני סובל מינוס אחד, היום, מחר, מחרתיים, כמה זה אכפת לי? טוב, היום אכפת לי אחד, מחר, מחרתיים, אחרי מחרתיים, אחרי מחרתיים, אחד מהם אכפת לי שליש. אני עושה את החישוב המסובך הזה, מכפיל במינוס אחד, מקבל מינוס שבעה שלישים. מה יותר טוב? להזמין. מינוס שתיים זה יותר גדול מאשר מינוס שבעה שלישים. מינוס 7.30 הוא יותר שלילי מאשר מינוס 2. אז החישוב הפשוט הזה מראה שבמקרה הזה, בדוגמה הזאת, הדבר הטוב ביותר שאני יכול לעשות זה להזמין טכנאי. כן, זה תכונה שלך. אתה יודע מה הדי שלך, אתה יודע מה אכפת לך. ככה אתה מקבל החלטות, ככה אתה משקל את העתיד. זה הפונקציה, הנתונה, כן. עכשיו, יכול להיות שהדי שלך שונה משלי, ולכן ההחלטות שלך יהיו שונות מההחלטות שלי. כן. האם היא פונקציה מונוטונית עולה? מה קורה כשהיא פונקציה עולה, נגיד? אז קודם כל פה היא קבועה. אפשר לעשות את החישוב לכל פונקציה די. מה? כשעושים מדידות על בני אדם, אז לפחות נראה שזה יורד. אבל אפשר לחשוב גם על מקרים אחרים, שזה לא יורד, שאת כן נותנת משקל יותר גבוה לעתיד מאשר לעובד. אבל אנחנו כרגע מדברים על הדי הספציפי הזה. זו דוגמה מאוד פשוטה. אבל אני רוצה להציע הצעה אחרת, הצעה שלישית. ומה הצעה שלי, השלישית? הצעה השלישית שלי זה לדחות את התיקון למחר. למה לדחות את התיקון למחר? בוא נעשה את החישוב. אז מה אני אקרא? אני אסבול היום מינוס אחד מהחום, אני אסבול מחר מהתיקון. אבל מחר פחות אכפת לי, הערך של מחר זה שליש. ואז אני חוסך לעצמי את כל העתיד. ואם אני עושה את המתמטיקה שהיא לא נורא מסוכנת, מה אני מגלה? אני מגלה שזו האופציה הטובה ביותר. עדיף לתקן מחר. עדיף לדחות את זה למחר. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שאם אני קובע, אם הדבר הטוב ביותר בשבילי זה לתקן את זה מחר, אני לא אתקן את זה מחר, כי מחר הדבר הטוב ביותר בשבילי לעשות זה לתקן את זה במחר של מחר, שזה מחרתיים. והדבר הטוב ביותר שלי לעשות שנייה מחרתיים זה לדחות את זה ליום אחרי מחרתיים.
לא, כי אני עדיין אותו בן אדם. מה שהיה היה, מה שסבלתי בעבר זה לא רלוונטי. הדי שלך, זה לא שעוד 4 ימים לא יהיה לך אכפת כלום, אלא עוד 4 ימים יהיה לך אכפת 4 ימים לתוך העתיד. תמיד מסתכלת כמה אכפת לך לתוך העתיד. הדי זה תכונה שלך. אם לא השתנית, עדיין אכפת לך עוד 4 ימים, יהיה אכפת לך עוד 4 ימים. זה לא הנחה של הקונסיסטנטי, זה לא. מחר את אדם חדש. תחשבי על זה ככה, כשאני אשאל אותך מה את מעדיפה, את רוצה שוקולד עכשיו או עוד שבועיים, אז את אומרת כמה את בא לך על השוקולד עכשיו. שנייה אחת. עוד שבועיים, כשיגיע, זה יהיה עכשיו. אז עוד שבועיים יהיה לך אכפת על השוקולד עכשיו, זה יהיה ממש העכשיו. עוד שבועיים יש לו את העכשיו שלו. אז אם אנחנו עושים את השיקול הזה מחר, ואני אותו בן אדם מחר, אני רוצה לדחות למחרתיים. ואם אני אעשה את מחרתיים, אני אדחה ליום אחרי מחרתיים. ויום אחרי מחרתיים, אני אדחה את זה יום אחרי מחרתיים, וכן הלאה וכן הלאה. אז לפי ההיגיון הזה, אני לעולם לא אתקן את המזגן. אז אם לפי ההיגיון הזה, אני לעולם לא אתקן את המזגן, אז כבר כדאי לתקן אותו היום וזהו. אבל אם אני כדאי לתקן אותו היום וזהו, אז גם כדאי לתקן אותו מחר וזהו, אז למה לא לדחות למחר? אז יש כאן איזה מין בעיה בהגדרה של הדבר האופטימלי לעשות. עכשיו תשימו לב, החישובים שעשינו כאן הם חישובים נורא פשוטים. לא היה כאן איזה מתמטיקה מסובכת, זה היה לחבר שלישים וכל מיני דברים כאלה, אבל מעבר לזה לא היה כאן שום דבר. זה לא בעיה חישובית. זאת בעיה של בעיה יותר עמוקה, שיש כאן איזה פרדוקס, שמה שנראה לנו אופטימלי הוא לא, מה שנראה לנו אופטימלי עכשיו, הוא לא אופטימלי אחר כך. וזה בדיוק נובע מזה שפונקציית הדיסקאונטינג שבחרתי היא לא אקספוננציאלית. אם הייתי בוחר פונקציית דיסקאונטינג, לכל פונקציית דיסקאונטינג שהיא לא אקספוננציאלית, אפשר למצוא פרדוקסים כאלה. כאלה או עם פלייבור דומה. אנחנו נחזור לדוגמה הזאת יותר מאוחר. הייתה לך שזה שאלה. עכשיו, לפני שאת שואלת, את הערת את זה הערה ואני רוצה לתקן. העובדה שאני זה אני מחר, זה לא לזה התכוונתי ב-temporal consistency. temporal consistency אמרתי שמחר אני לא אשנה את דעתי. אבל כאן, מה שיש לי כאן זה שאני נשאר אני מחר, אני תמיד נשאר אני. אז למה אתה אומר שמחר רציתי שיהיה בדיוק מאותה נקודה, בדיוק באותה צורה? אם לא השתנה שום דבר, אז אתה עדיין אותו בן אדם. זה לא שעוד 4 ימים את מגיעה לכאן ולא אכפת לך כלום. עוד 4 ימים, הנקודת האפס שלך היא פשוט נקודת האפס של עוד 4 ימים. אבל למה היא אותה נקודה? כי את אותו בן אדם, זו תכונה שלך של איך את מסתכלת על העתיד. שנייה אחת, זו תכונה שלך של איך את מסתכלת על העתיד. נניח שאת שמה את הכסף בבנק לשנתיים, ואת אומרת, מתוך מחשבה שמה שיקרה עוד שנתיים, פחות אכפת לך. אוקיי? פחות אכפת לך. אבל כשיגיע עוד שנתיים והיום זה היום, אז הכסף יהיה אכפת לך כאילו זה כסף היום. כמו שהיום היה לך אכפת הכסף כמו שהוא היום. כי את אותו בן אדם. אז זו תכונה שאת לוקחת איתך, זה מין חלון שאיתו את מסתכלת לתוך העתיד. ואם את זזה, אז החלון זז איתו. זה כמו שאת, לא יודע, תקחי ילד, תשאלי אותו, לא יודע, עוד 20 שנה אתה רוצה ככה וככה, נגיד מה אכפת לי, לא מעניין אותי שום דבר עוד 20 שנה. אבל כשעברו עוד 20 שנה מאוד יהיה לו אכפת מה קורה היום. אבל לא יהיה לו אכפת אולי מה יקרה 20 שנה מהיום. נכון, ונגיד אם היה אכפת לו 10 שנים קדימה, אז אתה אומר שגם בעוד 10 שנים קדימה יהיה אכפת לו 10 שנים קדימה. 10 שנים מהיום, כן, בדיוק. אז זה מה שקורה כאן. אז זה מה שקורה כאן. לי אכפת 4 ימים קדימה, אבל מחר גם כן אכפת לי 4 ימים קדימה. אז היום ש... למה זה שונה מהקונסיסטנטי? זה תכונה שלי. אני אומר תכונה שלי שאני לא משתנה, אבל עדיין יכול להיות... עדיין אני יכול להיות temporal, העדפות שלי יהיו temporally inconsistent, כמו שראינו כאן. אני עכשיו רוצה לתקן את זה מחר, אבל מחר אני כבר לא רוצה לתקן. מחר אני רוצה לדחות את זה למחרתיים. אני, זה אני. אז נקודת האפס של הפונקציית הדיסקאונטינג היא תמיד העכשיו שלי. זה התכונה שלי, כמה אני מסתכל על העתיד. אז עכשיו, מה שאנחנו, אז ראינו שני דברים בעצם מהדוגמה הזאת. דבר אחד זה דוגמה לאיך, מאיפה אנחנו מקבלים תכונה כזאת של דחיינות. אנחנו רוצים לעשות את זה מחר, אבל מחר אנחנו כבר לא רוצים לעשות את זה.
אנחנו רוצים לעשות את זה מחרתיים, מחרתיים אנחנו רוצים לדחות את זה. אז יש כאן, בדוגמה הזאת ראינו מאיפה מקבלים את הדחיינות, וזה כל זה נובע בעצם מהצורה של פונקציית הדיסקאונטינג, מהעובדה של פונקציית הדיסקאונטינג היא לא אקספוננציאלית. הייתה פה איזו שאלה, כן. כן, העניין של גמול שלי מסתבר לצורך העניין, כלומר, אם אני עכשיו חמישה ימים לא קראתי לי את הסנאי, ואני מרגיש לא טוב אם עשו איזה קשר לזה, אז אני כן אקרא לו, למרות שעדיף לי לא לעשות את זה. אז השאלה, אתה אומר, מה עשית בעבר? כן, העבר כן משפיע על איך אני תופס את ה... אז שוב, הדוגמה היא... מה שאתה אומר בעצם, שאתה דן במקרה שהוא יותר מסובך, כמובן שה... מה שיש לנו כאן זה קריקטורה של דוגמה. זה לא, ואז גם החורף, הקיץ ייגמר, ואז יבוא החורף, ואולי זה רק גל של חמסין שחולף, זאת אומרת, יש כל מיני דברים, אבל אנחנו לא מתעניינים בבעיות של מזגנים, ומטרה שלנו זה לא לתת לך עצות בנושא תיקון מזגנים, אלא המטרה היא לדון בבעיות מהסוג הזה, שיש לך סטייט אחד, שאתה לא מסתכל עליו, רק אכפת לך, אתה מסתכל קדימה לתוך העתיד, ויש לך איזושהי פונקציה דיסקאונטינג שהיא לא אקספוננציאלית. זה מה שהדוגמה הזאת אמורה להעביר. המזגן זה רק מטאפורה למשפחה של בעיות שיש להם את ההתנהגות הזאת. זה רוצה לסבך את הבעיה, זה אפשר לדון בסיבוכים של הבעיה. אבל זה עדיין אתה עשוי לקבל פרדוקסים כאלה, כל עוד פונקציית הדיסקאונטינג שלך היא לא אקספוננציאלית. לא, אני לא, זאת אומרת, אני אראה. לא, אני אחדד, זאת אומרת, למה זה קשור לאקספוננציאלי? אז מה שאני יכול לעשות, אפשר לקחת את הבעיה הזאת ולהראות שאם הפונקציה אקספוננציאלית, אין בעיה. זה לא בעיה לעשות דבר כזה. עכשיו, את גם יכולה למצוא מספרים שבהם, נניח שהחום הוא כל כך כבד שזה מינוס 70. לא חשוב מה פונקציית הדיסקאונטינג שלך, תמיד אתה רוצה להזמין טכנאי. או שהטכנאי הוא רוצח סדרתי, הוא מינוס מיליארד להזמין את הטכנאי. אף פעם לא תרצה להזמין את הטכנאי. יש דוגמאות כאלה, אבל זה ה... ראינו בדוגמה הקודמת, בחישוב המתמטי שעשינו, שאין לך בעיה של temporal inconsistency כאשר פונקציית הדיסקאונטינג אקספוננציאלית. לא, זה קשור לצורה של פונקציית הדיסקאונטינג. זה נובע מזה שהפונקציה הזאת היא לא אקספוננציאלית. עכשיו אני אומר לך שלכל פונקציה שהיא לא אקספוננציאלית, אני יכול למצוא לך סט של פרמטרים שבהם יהיה לך פרדוקס. זה לא רק המספרים האלה, אלא כל פונקציה שתתני לי, כל עוד היא לא אקספוננציאלית, אני יכול למצוא לך סט של מספרים שיובילו אותך לפרדוקס. זה אני יכול להוכיח, ואני לא מוכיח. לא, אין לי בעיה עם זה, יש לי בעיה עם זה שהפרדנו עכשיו את הטמפורל קונסיסטנטי, לא הבנתי את הצורה, מה? מה זאת אומרת הפרדנו? כי אמרנו, זה לא טמפורל קונסיסטנטי, לא, temporal consistency זה איך אני מסתכל על זוגות של החלטות בעתיד. מה שאמרתי כאן, וזה נכון, בין אם זה אקספוננציאלי או לא אקספוננציאלי, זה לא חשוב, אני אומר שיש לי תכונה אישית של פונקציה temporal discounting. זו תכונה שלי שאומרת איך אני מסתכל על העתיד. התכונה הזאת הולכת איתי. כשהעתיד מגיע, אז החלון שלה ואני מסתכל, הוא זז איתי. זה לא דרישה. זה לא דרישה של temporal consistency, זה רק אומר שהפונקציה עצמה נשמרת. כן, שכמה אכפת לי מהעתיד, זו תכונה שלי, וגם מחר אכפת לי אותו דבר מהעתיד, אבל כשאני מסתכל מהיום ולא מאתמול. רגע. בסדר? כן. אני אחזור. הראיתי שאם אני לא רוצה פרדוקס, אני צריך פונקציה שהיא אקספוננציאלית. זה מה שהראיתי קודם, בשיעור שעבר. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקח פונקציה שאינה אקספוננציאלית ומראה פרדוקס. מראה דוגמה לפרדוקס.
בסדר? כן, הייתה לך... אז אם זה אקספונציאלי, תלוי בדיסקאונטינג. יהיה ערכים מסוימים שעבורם יהיה לי תמיד כדאי לתקן. עכשיו, מחר לא חשוב, יהיה לי ערכים שבהם תמיד יהיה כדאי לי לא. אם הדיסקאונטינג מאוד סטיפ, מאוד חד, אז כדאי לי לא לתקן. אם הוא מאוד שלו, כדאי לי לתקן. ויש נקודה, ערך מסוים, שבו אני עובר מי. תמיד כדאי לי לתקן, אז תמיד לא כדאי לי לתקן. אוקיי. הייתה לי דוגמה, אבל יש לי בעיה במטלאב, אז אני לא יכול להראות לכם אותה. אז אולי... אני אדבר על זה בעל פה, אולי ניתן את זה כתרגיל. כן. אקספונציאלית? לא אקספונציאלית. זה לא אקספונציאלי. כן, כן, אבל אם היא לא אקספונציאלית, אבל היא כן, כמו, אני חושב שאמרנו שזה סימבואידי. כן, כן. אוקיי, שאין נקודה של שוויון בשני, כאילו, שני ערכים שונים של דם. כן. כל פונקציה שהיא לא אקספונציאלית, אני יכול למצוא פרמטרים שיובילו אותך לפרדוקס. זה לא היה העניין של קאבלס? לא, לא. ממשפחת הפונקציות בעולם, יש מעט מאוד פונקציות שבהן אין פרדוקס. וזה רק הפונקציות האקספונציאליות. ולרוע מזלנו, כבני אדם, אולי גם כחוקרים, אבל בטח כבני אדם, הפונקציות שמתארות אותנו, הם לא, אותנו ובעלי חיים, הם לא אקספונציאליות. ואז אפשר לחשוב על כל מיני פרדוקסים שבהם אנחנו רוצים לעשות דברים מחר, להתחיל דיאטה, ללכת לחדר כושר, כל מיני דברים כאלה, ואנחנו לא עושים את זה. אנחנו מתכננים, אנחנו רוצים, אנחנו משתוקקים לעשות את זה, ובסוף אנחנו לא עושים את זה. ואני חושב שזה דבר שלפחות אנשים, אני לא יודע לגביכם כך בקבוצה הזאת, אבל אם מתכננים את זה שיש להם תוכניות שהם... עד שהגמול משתנה בעצם. מה? עד שהגמול משתנה בעצם, שזה מסתבר או... אז יש כל מיני... אנחנו נחזור לבעיות האלה יותר מאוחר כשיהיו לנו כלים מתמטיים אחרים לפתור אותם. כן. זה לא, אין לך את הבעיה הזאת עם פונקציה אקספונציאלית. כן, אני שאומר שהיא משתנה בהתאם למה שראית לפעדים, אבל ההחלטה שלך היא שלא קבועה. משהו כזה, כן. אוקיי, אז... בוא נראה אם אנחנו צריכים את המקרן עכשיו, שנייה אחת. אז יש לנו פה בעיה, זו בעיה מעניינת, ואנחנו נחזור אליה בהמשך. טוב. אני רוצה ברבע שעה שנותרה, אנחנו נעבור לנושא חדש שנקרא תורת המשחקים, וכדי לעבור בצורה יותר נעימה, אנחנו נשחק משחק. במקרה הכינותי מבעוד מועד. לא, נשארו שלושה. שניים עכשיו בכספת של העסק, נשארו שלושה שוקולדים, על מה נשחק? אני יותר אוהב לשחק על טעמי הפעם. טוב, אני צריך מתנדב, או מתנדבת. זה פעם, זה לא כל כך מתנדבים ש... כן, זה בואי, מתנדבת, לא יודעת מה, את יכולה להישאר. את, קודם כל, את מקבלת על ההתנדבות, את קוראים לך?
מיכל, קודם כל את מקבלת גמול, כי זה התנדבות לא כיפית, אבל אני אצטרף אותך גם ב... זה משלם לך מראש עבודה שתעשי גם היום וגם בשיעור הבא. כן, אז ככה, ואז נשחק על עוד טעמי. אז עכשיו מיכל קיבלה את זה בלי לעבוד, זאת אומרת, תעבוד על זה. עכשיו אנחנו נשחק משחק, והמשחק נקרא, לא סתם יש כאן תמונות מתחרות יופי, ותדעו לכם, זה לא קל למצוא תמונות של גברים מתחרות יופי, אבל חשבתי שזה only appropriate. אנחנו נשחק משחק שנקרא P Beauty Contest, זה משחק ידוע, ואחרי שאנחנו נשחק את המשחק, ויהיה זוכה או זוכה, אנחנו נבין למה המשחק הזה מעניין ולמה קוראים לו P-Beauty Contest. אז המשחק הוא ככה. עכשיו תקשיבו טוב, מי שלא מבין את החוקים לא יוכל לזכות. המשחק הוא כזה. כל אחד ואחת מכם צריכים לקחת פיסת נייר ולכתוב את השם שלכם עליה, חוץ ממיכל, שהיא זכתה במשהו והיא תצטרך לעשות את העבודה המשעממת. ואתם כותבים את השם שלכם, ואתם צריכים לבחור, רבותיי, מספר בין 0 ל-100, מספר שלם בין 0 ל-100. שזה אומר 0, 1, 2, 3, אוקיי? מספר שלם בין 0 ל-100. רגע, מספר, תכף תביאו, אחד מכם יזכה. עכשיו, מה שהולך להיות, דבר הבא. תתנו את הפתקים שלכם למיכל, נרבה מישהו משתתף פעמיים או משהו כזה. אתם תתנו את הפתקים שלכם למיכל, מה שמיכל תעשה, מיכל נבחרה בזכות היושר האישי שלה הגדול, הגבוה, והיא תעשה את הדברים בצורה ישרה. היא תיקח את כל המספרים ותחשב את הממוצע על כל המספרים שהכיתה כתבה. אחרי זה, מה שמיכל תעשה, מיכל, חשוב שתקשיבי, כי את אחראית פה על ה... מה שמיכל תעשה אחרי זה, אחרי שהיא תחשב את הממוצע על כל האנשים, היא תיקח את המספר שהיא קיבלה ותכפיל אותו בשני שליש, ואז היא תעבור על רשימת כל האנשים ותחפש את האדם שהמספר שלו הוא הכי קרוב לו. הוא יזכה בטעמי, טרי, שנקנה הבוקר. לא, יקבל אותו עכשיו. אז עכשיו יש לכם שתי דקות לכתוב מספר, שתי דקות שלמות לכתוב מספר, ואת השם שלכם, שלם בין 0 ל-100, מספר שלם בין 0 ל-100, אל תתייעצו ביניכם, כי החבר שלכם הוא לא חבר, הוא יריב, אויב ליתר דיוק. אויב, שיכול לאכול לכם את השוקולד. ואם אתם תראו את מה שכתבתם לאחרים, אתם תיתנו להם אינפורמציה שיכולה לעזור להם. אז מיכל, תעשה ממוצע על כל המספרים בכיתה, תכפיל את זה בשני שליש, ואחד מכם יזכה בטעמי, משובח, תוצרת אלית. מספרים שלמים בין 0 ל-100, יש 101 אפשרויות לבחור, זה לא נורא מסובך. יש לכם עוד דקה לעשות את זה. ואת השם שלכם, כן, בלי שגיאות כתיב. זה חשוב, כן. אם שניים יהיו קרובים בצורה זהה, הם יצטרכו לחלוק ביניהם. כי יש גבול לכמה כסף אני מוכן להשקיע בכם. אני יודע, בן. הם למטרה אחרת. אוקיי, רבותיי, זמנכם עבר. להעביר את הדפים. להעביר את הפתקים. עכשיו, מה שעשינו כאן בכיתה זה משחק. עוד לא הגדרנו מה זה משחק, אבל אנחנו נגדיר יותר מאוחר מה זה משחק, זה כבר לא יקרה היום. ואנחנו נדון במשחקים. אז קודם כל נדבר על המשחק הזה, בזמן שמיכל עובדת.
אז בוא ננסה לחשוב איך צריך לגשת לבעיה הזאת בצורה רציונלית. אז קודם כל, ברור שכל המספרים שאנשים יבחרו יהיו קטנים או שווים ל-100. נכון? למה? כי מי שכתב משהו מעבר ל-100, הוא ייפסל. כי הדרישה הייתה לכתוב מספרים בין 0 ל-100. מה שאומר שהממוצע על כל מה שהכיתה כתבה, יהיה גם כן קטן או שווה ל-100. מה שאומר ששני שליש מהמספר הזה יהיה, במקרה הזה עשיתי את זה במקרה הכללי של פי כללי, לכן הבחירה שאתם צריכים לבחור צריכה להיות קטנה או שווה מפי כפול 100. נכון? זה סביר? אוקיי. עכשיו, אם כולכם חכמים וכולכם נבונים וכולכם חשבו על זה, מה שאומר שהמספרים שכולכם בחרתם הם קטנים מפי כפול 100. מה שאומר שהממוצע על הכיתה צריך להיות קטן או שווה מפי כפול 100. מה שאומר שהבחירה הנכונה צריכה להיות פי בריבוע כפול 100. ואם כולכם חכמים וחשבתם על זה, זאת אומרת שכולכם בחרתם מספר שהוא קטן או שווה מפי בריבוע כפול 100, שזה 4/9 כפול 100, שזה פחות מ-50, אני לא יודע כמה. זה אומר שהבחירה הטובה ביותר צריכה להיות קטנה שווה מפי בשלישית כפול 100. ואם כולכם חכמים וכולכם נבונים, אז כולכם הייתם צריכים לבחור את האופציה של 0. או אם ליתר דיוק, אולי המילה חכמים ונבונים נאמרה כאן בלהט הרגע, לא הייתי צריך להגיד את זה, משתי סיבות. א', זה כמובן מעלים את כל מי שלא ענה 0. זאת סיבה אחת. ולהעליב סטודנטים מתקבל רע מאוד בהנהלת האוניברסיטה. סיבה אחת. סיבה שנייה, אם מסתכלים אמפירית, אלה מכם שמכירים את הספרות האמפירית, היו יודעים שלא ככה אנשים עונים בבעיה הזאת. למה לא ככה אנשים עונים? זו שאלה שאפשר לפתוח, אבל קודם כל נראה לכם תוצאות אמפיריות, אנחנו לא יודעים עוד מה יקרה, מיכל, אנחנו מחכים בקוצר רוח לתוצאות, אבל בזמן שאנחנו מחכים בקוצר רוח לתוצאות, אני אספר לכם מה קורה אצל אנשים אחרים. אז אני לא רוצה להשוות אתכם לג'רמן אנדרגראד, זה עבודה אחת ש... רגע, כן, כן. תגידי קודם כל מה המספר, מה הממוצע? הממוצע היה 24.5. ומה השליש של זה? ומי הזוכה? תום? קודם כל, מחיאות כפיים, סוערות לתום, תום? איפה תום? מי זה תום? תום. לא, שנייה, אני רוצה שהמצלמה תתפוס את הרגע. בבקשה. ברכות לתום, ברכות לתום. הוא לא יחלוק אתכם את השוקולד, אז אין טעם למחוא מחיאות כפיים סוערות מדי. אוקיי, אז בואו נשווה את תום ואותכם לקבוצות אחרות. רגע, רגע, מה פתאום? תום, תסביר לנו למה בחרת 16. עשיתי את זה, קצת פחות צעדים בשביל להגיע ל... כמה צעדים עשית? בלעת הרגע. אוקיי, בלעת הרגע תום מצא 3 צעדים והגיע ל-16. זה יוצא מזה מסתדר? כן. כן, 3? בירד מ-50 ל-25, זאת אומרת, יכול להיות שטעית בחישוב? של 3 צעדים? לא עשית חישוב, זה. עשית בערך. מקורה. אוקיי, אנחנו לא יודעים מה עשית, אבל עובדה שזה הצליח לך. אז כל הכבוד. עכשיו בוא נסתכל על מה אנשים אחרים עושים. אז זה תוצאות מאיזה מחקר על German undergrad. אז המדיאן היה 33, כאן זה היה, אנחנו לא יודעים מה המדיאן, המין היה 36, אז, אבל יש פה איזה התפלגות, זה נעשה באיזה עיתון ספרדי, עשו את המשחק הזה על קוראי העיתון, והווינינג נאמר היה 16.99, לא כל כך רע. מה שאומר, אז אמרתי קודם חכמים בלעת הרגע, אז צריך להתנצל פעמיים, קודם כל אני מעליב קבוצה גדולה מכם, אבל הסיבה השנייה זה שמי שמכיר את הספרות, כמו תום,
היה נותן מספרים שקרובים ל-16. או מה שאתם רואים כאן זה סיכום של הרבה מאוד מחקרים, ומה שאנשים רואים זה שהממוצע הוא בין 25 ל-40, פה בקבוצה היה טיפה יותר קטן, 24, מה שאומר שהערך המנצח הוא בין 16 ל-27, וזה מתאים ל-0 עד 3 צעדים של איתרציות, של ריזנינג שדיברנו עליהם כאן. מי בחר 0 אגב? 1. שניכם בחרתם 1. מה החוג השני שלכם? כלכלה. כלכלה. אתם מכירים את המשחק? או לא מכירים את המשחק, אבל זה בעיה של כלכלנים שאולי יותר מדי לוקחים ברצינות את התיאוריה, אבל זה לא עבד במקרה הזה. נדון אחרי זה בהמשך של מה התיאוריה, נרחיב את התיאוריה, הכלכלנים צריכים להכיר את הדברים האלה. אבל במקרה הזה התיאוריה דווקא לא מתאימה לאמפיריקה של המשחק הזה. עכשיו, למה המשחק הזה נקרא Beauty Contest בכלל? זה מגיע מספר של ג'ון מיינרד קיינס, חתן פרס נובל לכלכלה, כלכלן מאוד מאוד שהוא מדבר על זה, כלכלן מאוד מפורסם, שהוא מדבר על זה בספר, והוא מדבר על, הוא מביא דוגמה בספר שלו, זה דוגמה היפותטית, שאתה צריך לבחור תמונות, פרצופים מתמונות, שהם הכי, שהם הכי יפים, זה בסדר, כל אחד יש לו את העדפות שלו, אבל מה קורה כשאתה מחליף את הדרישה ב-most beautiful, בדרישה על ה, those that picked the most popular face. שהם בוחרים את זה לפי מי הפרצוף שכולם יבחרו בו הכי הרבה. אז אם תחשבו על זה, אם אנחנו חוזרים לתחרות היופי, אז תדמיינו שאתם שופטים בתחרות יופי. מה המטרה שלכם בעצם? לבחור את הזוכה הכי יפה? מה פתאום? מה אכפת לכם? המטרה שלכם, או את הזוכה הכי יפה, המטרה שלכם זה שיבחרו אתכם כשופטים גם בשנה הבאה, ואז תוכלו לנסוע עוד פעם לאי אקזוטי, ובמחלקה ראשונה ולהרוויח הרבה כסף. זה המטרה ששופטים בתחרויות יופי, וזה עושים על ידי זה שלא גורמים לבעיות. איך לא גורמים לבעיות? הולכים עם הזרם. בוחרים מה שכולם בוחרים. איך בוחרים מה שכולם בוחרים? צריך לחשוב מה כולם בוחרים. כולם בוחרים מה שכולם בוחרים. זה דוגמה בתחרות יופי. אבל האנלוגיה של, האנלוגיה של, מה? לא יודע, מה, שבוחרים באמת את היפים? אתה רוצה, סתם, זה סתם, אתה צודק, אולי זה תחרויות יופי לא מתאים, אבל האנלוגיה שדיבר עליו, שקיינס דיבר עליה, זה האנלוגיה הבאה. אתה רוצה לקנות מניה. איך בוחרים מניה? אתה יכול לבחור חברה טובה. אבל מה אכפת לך חברה טובה? אתה לא, מה שמעניין אותך זה שהמניה תעלה. מה יגרום לזה שהמניה תעלה? שאנשים אחרים יקנו את המניה. למה אנשים אחרים לקנו את המניה? כי הם חושבים שהמניה תעלה. למה הם חושבים שהמניה תעלה? כי אנשים ירצו לקנות אותה. למה הם ירצו לקנות אותה? כי הם חושבים שהמניה תעלה. אז האנלוגיה כאן היא אנלוגיה שלא מעניין אתכם לבחור את החברה הטובה, או לא מעניין אתכם, מעניין אתכם הבחירה, מה הבחירה הנכונה, תלויה במה אנשים אחרים, מה אתם חושבים שאנשים אחרים יבחרו, שגם הם בוחרים לפי מה, אתם, מה הם חושבים שאתם תבחרו. זה זה הקונטקסט שבו אנחנו נמצאים. רק כדי להראות לכם שיש הבדל בין בחירה של הדבר היפה ביותר לבין בחירה של הדבר שאחרים חושבים שהוא היפה ביותר, אז זה ניסוי שעשתה תחנת רדיו NPR בארצות הברית. אז הם הראו וידאוים של הצערים כבר לא קיימים באתר, אי אפשר לקישור שבור, אז אני לא יכול להראות לכם את הוידאו, רק את התמונות. אנשים נכנסו לאתר והיו צריכים, נבחרו אקראית לאחת משתי קבוצות. קבוצה אחת הייתה צריכה לבחור מי החיה שהיא הכי יפה, אני אראה לכם תכף את החיות, או הכי קיוטסט, סליחה, לא יפה, קיוטסט, זה היה קבוצה אחת. וקבוצה שנייה, הם היו צריכים לבחור את הבחירה של אחרים, כן? וזה היה זה היה החיות, איך היה חתלתול, היה, אני לא יודע מה זה החיה הזאת, והיה בייבי פולאבר, ומי אתם חושבים קיוטסט? אז הקיטן זכה,
ברכות לא רק זה בגדי החתולים, אבל כששאלו אנשים מה אתם חושבים שאחרים, אנשים אחרים יבחרו, אז ההתפלגות הבחירות הייתה אחרת. אז יש הבדל בין מה שאתה חושב שבעיניך הוא הכי טוב, לבין מה שאתה חושב שאנשים אחרים יחשבו שהוא הכי טוב. אז הבאתי את הדוגמה הזאת, אז קיינס מדבר על ה-P-Beauty Context כדוגמה, כמודל לבעיה של בחירה של מניות, כבעיה מעניינת, כבעיה של בחירה של מניות, שאתם רוצים לבחור מה שאחרים רוצים לבחור. אז לכן המשחק הזה ספציפית הוא משחק שיש בו איזשהו עניין. וחוד מזה זה מכניס אתכם להלך המחשבה של משחקים שבהם הדבר הטוב תלוי לא רק בך, אלא במה אתה חושב שאנשים אחרים יעשו, והם מה שהם חושבים כדבר טוב תלוי במה הם חושבים שאתה תעשה, ואז יש לנו איזה כזה reasoning ציקלי לגבי מה הדבר הנכון לעשות. וזמננו תם, וביום ראשון, אז מה שעוד צפו לנו ביום ראשון, זה אני אתחיל לספר לכם קצת על אלסק, ואחרי זה אנחנו נמשיך בדיון בתורת המשחקים.